התמודדות עם בעיות מנטליות לבעיות פיזיות, נכון? זה העיקר השאלה, כאילו האם יש הפרדה והאם אני עושה הפרדה וכו' וכו', נכון? אז קודם כל, כעיקרון, כקו מנחה, תמיד כאילו כטיפ כזה, אם את צריכה, אם יש לך כמה אפשרויות של, שאחת מהם זה מפרידה בין דברים, השנייה לא מפרידה, תשימי נקודת הנחה שאין הבדל. אבל סתם כעיקרון, נגיד שאת אומרת, אני אעשה ככה או ככה, אם את רוצה כאילו טיפ, תמיד תאמרי שזה לא משנה. שמצד האמת יש שורש אחד, תמיד יש תמיד מכנה משותף רחב יותר לכל הדברים. זאת אומרת, בואי נגיד לדוגמה שכאב פיזי זה בעיה מסוג אחד, וכאב מנטלי זה מסוג אחר. בסופו של דבר, אם אנחנו ניכנס פנימה, אנחנו נגיע לתוך נקודה אחת. עכשיו זה השלום שלום. עכשיו זה קודם כל, לכן, כעיקרון כשיש לך התלבטות אם לעשות הפרדה בין שני דברים או לא, שימי נקודת הנחה שאין הבדל. עכשיו השאלה היא איך אין הבדל. ברמה הפרקטית, אני בעצם לקחתי את הסבל הפיזי והפכתי אותו בעצם לסבל נפשי. כאילו, אבל איך זה יכול להיות? אבל זה כואב לך פיזית, למה אתה מגדיר את זה כ... רבי נחמן אמר בספר שלו, כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. כאילו, הוא אומר לך, זה בבלנס עם כמה שכל חסר לך. הוא אומר, וכשנשלם הדעת, נשלם כל החסרונות. אם היה לך דעת, אם היית מבין, יודע, לא אמונה, אם היית יודע, מה יודע, זה שאלה אחרת, אם היית יודע, לא היה לך שום חיסרון. והוא אומר, אפילו בנים ופרנסה ובריאות הגוף, זה הכל מחמת חסרון הדעת. זאת אומרת, רבי נחמן, נגיד, היה רואה, נגיד, בנם חולה סרטן, אמרו, אני כואב, אני סובל, רבי נחמן אמרו, תקשיב, אין לך בעיה פיזית, יש לך בעיה בנפש. מה הרעיון? ורבי נחמן עצמו גם כן סבל מספיק, ובכל זאת הוא נאחז בעניין הזה. עכשיו, הנושא הוא פשוט. אם אני אקח, נגיד, תקיר ואני ארביץ לו, לא מפריע לו. לפחות אנחנו תופסים את זה שזה לא מפריע לו, נכון? אז מה לכאורה ההבדל? וזה גם כואב לו. עכשיו, מה ההבדל בינו לבין בן אדם? מה? מערכת העצבים? זה לא הבדל אמיתי, כי בתכלס אנחנו והשולחן עשויים אותו אטומים. מערכת העצבים שלנו והקיר עשויים אותו דבר, אוקיי? הנושא הוא פשוט. המכנה המשותף, מה שאת אמרת קודם, האדם רוצה ליצור הנאה ולהתרחק מכאב. תחיל בסבל נגיד, בסדר? המכנה המשותף של שני הדברים האלה, כפי שאמרנו, לשאול למה. למה אני רוצה הנאה? למה אני רוצה להתרחק מכאב? נלך למכנה המשותף של הלמה, נמצא בסוף שיש כוח אחד שהוא מניע את שני הלמה. הלמה בפשיטות זה כי אתה רוצה למלא את רצונך. זהו. בסוף, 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 כי ככה אני רוצה. אני לא רוצה כאב, אני רוצה הנאה, ולכן אני רוצה הנאה, לכן אני רוצה כאב. זאת אומרת, שלמה אני באמת רוצה הנאה? כדי למלא את רצוני, לא בשביל ההנאה. כי אני רוצה להרגיש שבע רצון מהנאה. אתן לך דוגמה, נגיד בן אדם בדיכאון, אומרים לו בוא תהנה. הוא אומר, לא בא לי ליהנות. למה? כי הוא אומר, אני לא רוצה הנאה. זאת אומרת, זה שהנאה זה לא מחויב המציאות. לשאלה מה אתה רוצה? אתה רוצה לבש בן אדם שאומר, לא בא לי ליהנות עכשיו, נכון? אותו דבר בכאב. יש נגיד מצבים שבן אדם רוצה שיחאיבו לו. גם נגיד במזוכיזם כזה, אוקיי? אבל גם... אבל אני בכלל לא בכיוון הזה. זאת אומרת, אני אומרת שכשנגיד אני נהנת סתם לדוגמה, מקריאת ספר, ומישהו אחר יגיד לי, מה מעניין לך לקרוא ספר? אני נהנה הכי הרבה מנגיד סתם, עכשיו אני אגיד אוכל, אוקיי? אוקיי. אז לשניהם יש ביטוי שונה של ההנאה שלהם, ואז הם ילכו אחורה, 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 ואולי, אני לא יודעת מה, יבינו למה אחד נהנה מספר ולמה השני נהנה מאוכל. אבל כשכואב לך מכאב פיזי, אתה לא צריך ללכת אחורה, אחורה ואחורה, וכולם, כל האנושות באשר היא... זה לא נכון. חוץ מהחרגים של המזוכיסטים בכלל. אבל זה לא רק הם, אני אתן לך דוגמה, נגיד גם, נגיד בדת, יש את הנושא של כפרת עוונות, שנגיד אתה מבק... נגיד כמו, מה זה יום כיפור, והיא ניתמת נפשותיכם, אתה שמח כשכואב לך. השאלה היא זה, הנושא... בסופו של תהליך, השאלה מה אתה רוצה. הכאב הוא רק טריגר, אה? כן, אבל בסדר, אתה מתמודד פה עם הרצון שלך, לא עם הכאב. אבל אתה אומר, תשאל את עצמך, עכשיו אני בחבל לא מדברת על כאב פיזי, תשאל את עצמך למה אתה נהנה מ-X ולא מ-Y, ואתה, על אותו דבר אני יכולה לשאול את עצמי, למה כואב לי X ולא Y, אבל כשזה כאב פיזי, כולם, ברור להם, כולם, זה לא נכון. לא נכון, לכי ליוגיסטים בהודו וכאלה, הם נהנים שהם כואב להם, הם מנסים שיכאב להם, זה לא נכון. יש, לא, לא, תקשיבי, זה שזה לא מקובל, זה לא אומר שזה לא קיים. הם אולי נשים בעולם... להתגבר על זה. מה זה משנה? אבל הוא שמח, הצלחתי להתמודד עם כאב. אבל אתה
אבל הם עובדה שהם צריכים להתגבר על משהו. אף אחד לא, כאילו... אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו את קוראת ספר, ותוך כדי עוקץ אותך יתוש, ואת לא מרגישה את היתוש, זה מפריע לך שכואב לך? לא, כי את לא מודעת לכאב, נכון? אבל כואב לך, אבל את לא מודעת לכאב, נכון? אתן לך דוגמה, נגיד שאת מרים, נגיד שאת יש... לא ביטוש, ידקרו אותי בסכין... אם לא תרגישי, אם לא תרגישי, זה מה שרציתי להביא את הדוגמה הבאה. נגיד בן אדם נמצא במלחמה, הוא נפצע, והוא לא שם לב שהוא נפצע, זה כואב לו, אפילו מדמם, הוא מפריע לו, לא, הוא לא שם לב לזה. אוקיי, אני אתן לך דוגמה נוספת, נגיד אמא שמרימה את הילד שלה. אמא נגיד שמרימה את הילד שלה, וזה כבד לה, אז, אבל האהבה שלה לילד... איך קוראים לזה? כאילו, מכילה בתוכה את הכאב, נכון? כאילו, אתה לא מרגיש את הכאב. נגיד לדוגמה שיש עכשיו, נגיד, שריפה. לא, בואי תתבונני בזה. נגיד שיש שריפה. ואז אתה פתאום יש לך הרבה כוחות. מה זה הרבה כוחות האלה? אתה פתאום יכול להתמודד עם כאב. אתה פתאום יכול להרים דבר מאוד כבד. זה כואב לך בגוף. אבל הרצון שלך להרים את הדלת או את הרכב, הוא כל כך חזק, שאתה כל כך נמצא בו, שאתה לא מרגיש את הכאב של שהגוף שלך כואב. מה שאני בעצם טוען זה מאוד פשוט, יש תודעה. את זה ישות מודעת לעצמה. שאת אומרת אני, על התודעה הזאת, על האני הזה, מולבש עכשיו רצונות. רצון לחיות, רצון לשרוד, רצון להתפתח, לכבוד, להיות בריא. כל השאר רצונות. והלוגיקה היא שכאשר, עכשיו איך באים הרצונות זה שאלה אחרת, למה באים, זה, אבל בעיקרון כאשר הרצונות האלה מתמלאים, טוב לך, שהם לא מתמלאים רע לך. וזהו, זה הרעיון. זאת אומרת, מצד אמת אין הבדל בין כאב פיזי לכאב... מנטלי. כן, עכשיו אני רוצה להסביר משהו מסוים. כן, עכשיו אני רוצה להסביר משהו. לאיפה מוביל לתהליך של השאלה למה? נגיד שאדם כואב לו הראש. ואני אומר לו, אם תשאל למה כואב לך הראש ותבין, לא יהיה לך בן איזשהו כואב לך הראש. איך זה יכול להיות? הנושא הוא פשוט. אם הוא מספיק פעמים ישאל למה כואב לי הראש, קודם כל הוא יגיע להבנה שיש משהו בסוף הוא יבין, כואב לי ראש, כי אני לא רוצה שיחב לי ראש, כי אני לא רוצה שיחב לי, אוקיי? למה אני לא רוצה שיחב לי? כי יש משהו בתוכי שיוצר לי את הרצון הזה. משהו בתוכך גורם לך לא לרצות את הכאב. נכון? אנחנו מסכימים? כן. מה גורם לך לא לרצות את הכאב? משהו בתוכך. תתחיל לחפור פנימה, בסופו של דבר תגלה שיש ישות אחרת, כאילו יש מציאות, ישות, איך שתקרא לאלוהים, מה שבא לך, שהיא יוצרת את הרצון שלי. קודם כל אתה כבר מבין שהרצון של התודעה שלך שלא יהיה כאב לגוף שלך זה לא רצון שלך, זה רצון שמישהו מלביש דרכך. אוקיי? זה דבר ראשון. דבר ראשון אתה מבין שהרצון הוא לא שלך, זה לא אני רוצה. יש ישות שיוצרת אותי, שיוצרת את הרצון שלי, שיוצרת את הכאב שלי, והיא עושה ביניהם אינטראקציה. אוקיי? עכשיו כאשר אתה נמצא במצב התודעתי הזה מספיק זמן, אם אתה מתבונן בזה, התודעה של אדם עוברת לשלב הבא, שאז הוא מבין שכשהוא אומר את המילה אני, הוא בכלל מתכוון לישות הראשונה, לצורך הנען אלוהים, המציאות. כאילו, אנחנו חלק ממערכת, יש כאילו, כל אחד הוא חלק ויש את השלם. אם אתה מתבונן פנימה, אז בהתחלה אתה חווה את עצמך כאני. אם אתה מתבונן פנימה, אז אתה כאילו מבין שאתה חלק ממשהו אחר, שזה כמו היד הזאת, היא גם יד והיא גם אליעד. שתיים, היא גם, מה זה? זה גם אצבע. אבל גם יד וגם זרוע וגם גוף, נכון? וגם חדר וגם... אותו דבר הבן אדם. בהתחלה הוא חושב אני זה אני, אחר כך הוא מבין שאני, זה נכון שזה גם אני, אבל יש גם אני אחד קולקטיבי, כאילו כל מה שקיים זה אני אחד גדול. ואז מה שקורה אחר כך שזה מתקדם, שאם האדם באמת חופר פנימה למה, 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 אז הוא מגיע למצב שכשהוא אומר את המילה אני הוא מתכוון למציאות, אוקיי? התהליך התפתחותי מסוים. שלום, שלום. שלום. כאשר הוא אומר את המילה אני, הוא מתחבר למציאות, ואז הוא מגיע לנקודה מסוימת, ואז הוא בסופו של תהליך, שלום לכולם. רק אני אסיים לך את המשפט, שיהיה בשביל הרצף. אז הוא בסוף התהליך מגיע לפרספקטיבה מסוימת, שבה הוא חווה את כל הרצונות שבעולם כביטוי של הרצון האישי שלו. כל המציאות בעולם... בואו נתחיל. כן, מאוד פשוט. הבן אדם, בואו נתחיל מההתחלה. הבן אדם כואב לו הראש, בסדר? אדם כואב לו הראש כאב פיזי. עוד אחד אבים יורידו את זה, יכול לשבת עוד אחד. נוריד את זה? כן, נוריד את זה, יכול לשבת עוד מישהו. שלום, שלום.
את איתי? אנחנו עכשיו מסבירים לגבי נושא של התמודדות עם כאבים פיזיים. האם יש הבדל בין כאבים פיזיים לכאבים תודעתיים? את שמעת אותי? אז אנחנו מסבירים עכשיו לגבי נושא של התמודדות עם כאבים פיזיים. האם יש הבדל בין התמודדות עם כאב פיזי להתמודדות עם דיכאון או עם חוסר מצב רוח? מה שבעצם ניסיתי להסביר זה שאין הבדל, ועכשיו אני אסביר למה אין הבדל. אז הנושא הוא פשוט, מה שהגענו זה שכל דבר באתר אמרתי תחקור למה, למה, למה כואב לך, למה פה, למה שם. עכשיו השאלה נשאלת היא, בנם שנגיד חותכים אותו עם סכין, מתעללים בו, אז אני אומר לו, אם מספיק פעם תשאל למה, אז לא יפריע לך שמתעללים בך. עכשיו השאלה, איך זה יכול להיות? כאילו, מה קשור? נכון? זאת הגדרת השאלה. אז קודם כל הגענו להבנה שהסיבה שרע לבן אדם כאשר כואב לו פיזי, זה לא בגלל שכואב לו פיזי, אלא בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו פיזי. זה מאוד פשוט להבין את זה, נכון? זה לוגיקה פשוטה. אם כואב לו הראש, רע לו, לא בגלל שכואב לו הראש, בגלל שהוא לא רוצה שיכאב לו הראש. זה לא מורכב כל כך. עכשיו בעצם מה שאמרתי זה כזה דבר. אם בן אדם ישאל למה אני לא רוצה שיכאב לי הראש, שזה בעצם שאלת המפתח, למה אני לא רוצה את זה? מה כל כך רע לי? אז כואב לי, אז מה קרה? זה שכולם מבינים שהם לא רוצים כאב, אז מה? ולמה אני לא רוצה? מה אכפת לי מכולם? למה הקיר לא אכפת לו ולי אכפת? למה? מאיפה זה בא? ואז אם האדם מתבונן, אז הוא בעצם מבין שאיך זה עובד, שיש תודעה, שזה האדם עצמו בעצם התודעה שלו, שאומרת אני חושב, אני רוצה, אני מבין וכו' וכו', ולתודעה הזאת יש רצון שלא רוצה להרגיש כאב, כאילו, אני מפרק את זה לגורמים, כאילו, שבאדם כואב לראש, יש פה, זה לא סתם מישהו כואב לראש, יש פה משהו, תהליך. יש ישות שהיא מודעת לעצמה, שיש לה רצון שלא יהיה לה כאב ראש, שיש לה מודעות לכך שיש לה כאב ראש, ואז ההתנגשות בין המצב של הכאב ראש לרצון שלא יהיה כאב ראש, הוא בעצם יוצר את הרע. זה הגדרת הרע במילון. רע זה התנגשות הרצון. אתה רוצה ויש מציאות וזה נוגד, אז זה הרע. אנחנו מסכימים על זה בעיקרון? ואיך אנחנו מתקדמים מכאן? אז הלוגיקה היא מאוד פשוטה. רגע, זה כמובן מורכב, זה כמובן תהליך להבין אותה, אבל הלוגיקה כשעצמה היא פשוטה. בן אדם שואל את עצמו, למה אני לא רוצה שיכאב לי הראש? אוקיי? ואו כל רצון אחר. ובסופו של תהליך הוא מגיע להבנה, שהסיבה שהוא לא רוצה שיכאב לו הראש, כן. אבל זה שרוב האנשים שאני מכיר, ימצאו את התשובה מהר מאוד, ולמה אני לא רוצה שיכאב לי הראש? כי זה לא נוח לי, וזהו, וזה נסגר בזה. בוא נתקדם. ולמה אני לא רוצה שיהיה לי נוח? לא משנה, זה אותו דבר. כי לא נוח לי, כי כואב לי, כי אכלו לי, כי שתו לי, אבל למה אני לא רוצה את זה שיהיה לי, למה אני רוצה שיהיה לי נוח? כי זה מפריע לי לסדר אחר. אבל למה אני רוצה שלא יפריע לי? כי זה עוצר אותי. אז מה? זה עוצר אותך, מה הבעיה? אבל יש לי תוכניות. אבל אז מה? זה שינו לך את התוכניות, מה קרה? לא, אני מדבר ברצינות, אני לא צוחק איתך. אדם עכשיו נגיד רוצה ללכת ברחוב, אוקיי, לחתונה, בדרך בא נכנס בו רכב, אז פצע אותו. אוקיי, הוא סובל, כואב לו וכו' וכו'. בסדר, שינו לך את התוכניות, מה הבעיה? יש לי מחויבויות. שינו לך את המחויבויות. אז מה התשובה? לאן אני אמור להגיד? אז התשובה בסופו, אז קודם כל בשלב הראשון אתה מבין שהרצון שלך הוא לא בשליטתך. הוא לא בשליטתך, זה שלב א'. ואני כבר מסכים איתך. ואני כבר מסכים. אתה מסכים איתי, כמה אנשים באמת מסכימים עם זה. בן אדם שאומר אני רוצה משהו, והאם באמת בן אדם מבין שזה לא הוא רוצה, שזה משהו שגורם לא לרצות, זה לא, כי זה אומר שאין לך בחירה חופשית, זה לא דבר קטן. אבל תבין שאם מישהו מקלל אותך ואתה כועס עליו, אז זה גם טיפשי, כי הוא גם אין לו בחירה חופשית. תבין, זה, תבין? לא, כי אם אתה באמת מבין שהרצון שלך לא בשליטתך, אז אף אחד הרצון שלו בשליטתו. אז אתה לא יכול להאשים את היטלר. אתה לא יכול לתת קרדיט למישהו שמציל אנשים, כי זה לא בשביל, זה רובוטים, מה ההבדל? אני זה לא מערכת, אני הלכתי לכיוון אחר, אני מבחינת. לא, אז אני הולך לכיוון הזה, שתבין. עד כאן אני מסכים לחלוטין. לא, כי אם אתה באמת מבין שהרצון שלך לא בשליטתך, אז אף אחד הרצון שלו בשליטתו. אז אתה לא יכול להאשים את היטלר.
אתה לא יכול לתת קרדיט למישהו שמציל אנשים, כי זה לא בשביל, זה רובוטים, מה ההבדל? אני זה לא מערכת, אני הלכתי לכיוון אחר, אני מבחינה. לא, אז אני הולך לכיוון הזה, שתבין. עד כאן אני מסכים לחלוטין. עד כאן אנחנו מסכימים. אז קודם כל, ההבנה הראשונה, שבהם חוקר את הנושא למה אני לא רוצה לסבול, שזה כאילו נראה obvious כזה, לא, זה לא ברור מאליו. הוא שלב ראשון מגיע להבנה שיש משהו ששולט לו ברצון. שהמשהו הזה זה לא הוא, מי שיסתכל מספיק לתוכו פנימה, למה אני רוצה את זה לזה, זה, בסוף מגיע משהו משולט לו ברצון. אפשר לקרוא לזה אלוהים, אפשר לקרוא לזה המציאות, העולם, היקום, כל אחד איך שירצה יקרא לזה, זה לא משנה, בסדר? מה אחר כך בעצם אתה מבין? אתה מבין שבעצם אתה לא שונה מהכיסא, מצד האמת. מצד האמת אתה לא שונה מהכיסא, יש כיסא, יש אתה, יש מישהו שמחליט שזה יהיה פה, ויש מישהו שמחליט שאתה תהיה שם, יש מישהו ש... כאילו משהו שמחליט, לא מישהו, בסדר, זה לא משהו שגורם לקיר לעמוד ולי לדבר. אין הבדל, כאילו, אין, מצד אמת אין הבדל. זה, מה, זה אטומים, זה אטומים, וזה אטומים שפה, וזה אטומים שפה, זה עושה צלילים, זה לא עושה צלילים, זהו, זה לא, אין הבדל. אז זה דבר ראשון, התפיסה של האדם את עצמו משתנה. הוא מבין שהוא, זה לא יותר מאשר גרגיר אבק, או שיקרא לעצמו הרבה גרגיר אבק, זה לא משנה. הוא מבין שהרצון שלו זה לא שלו, כשאתה אומר, אני רוצה, אני עשיתי. מה אתה רוצה, אתה עשית? זה כמו שרובוט ינסה לקחת קרדיט על משהו שהוא עשה. או להאשים את עצמו על זה שהוא עשה, קודם כל זה גם משנה את כל חוויית המציאות. זה עדיין לא פתר לו את הבעיה של הסבל, בסדר? אבל קודם כל זה כבר שינה את כל חוויית המציאות. אתה כבר מבין שאתה לא מי שחשבת שאתה, אתה חשבת שאתה ואתה, אתה לא, לא, אתה לא שונה מרובוט. נגיד עכשיו ניקח רובוט, הרובוט יסתובב. אנחנו רואים מי מפעיל את הרובוט, אז אנחנו אומרים הוא רובוט. אבל זה שאנחנו לא רואים מי מפעיל את הרובוט, זה לא אומר שהוא לא רובוט. נכון? זה שאנחנו לא רואים אם מפעיל אותו, זה לא אומר שהוא לא רובוט. גם הרובוט לא רואים אם מפעיל אותו. יכול להיות שמי שמפעיל אותו נמצא, מי שמוזיז את הזה, זה מישהו פה שמוזיז את הלוויין, שמוזיז אותו שם. אבל הוא עדיין שם, והוא שם ולא רואים, אבל זה עדיין רובוט. ובעוד 100 שנה יהיו רובוטים שיראו ככה, יבואו לארצה ולא תוכל להבדיל. כאילו צריך לחתוך אותו, לבדוק ממה זה עשוי. ועוד כמה שנים יעשו, כאילו אין, בסוף לא יהיה הבדל. זה כבר יש היום את הדברים האלה. בסוף לא יהיה הבדל. בכל מקרה, אז קודם כל התודעה של האדם משתנה לגבי הרצון שלו, שהוא מבין שהרצון שלו זה לא שלו. כשהוא אומר, אני רוצה, אז זה לא אני רוצה, זה כאילו מישהו רוצה דרכי. בסדר? שלב א', זה קודם כל משחרר אותך מזדהות עם הרצון. הרצון הוא לא שלך, זה אלוהים רוצה דרכי, בסדר? השלב הבא, כשאני אומר את השלבים האלה, זה גם שלבים שאפשר להבין אותם בהיגיון, גם אני אומר לכם את זה פשוט בניסיון אישי, כאילו מה, אני עברתי, איך הגעתי לסיפור? עד התחנה הסופית. כאילו יש רצף תהליך שאתה מתבונן עובר משלב לשלב. מה שקורה לך בשלב הבא של התודעה, זה קודם כל תמיד שהרצון הוא לא שלך, ואם מישהו לא מבין משהו, כמובן לשאול. שלב ראשון, הרצון הוא לא שלך, אחר כך אתה מגיע להבנה שגם התודעה שלך היא לא שלך. כי בהתחלה אתה אומר, יש אני, ויש רצונות שעושים דרכי, דרכי, כל הדרכי הזה, כאילו המציאות דרכך, כל הדרכי. אחר כך שאתה טיפה מתפתח, אתה אומר, רגע, מה זה דרכי? אבל מה זה אני בכלל? אני זה גם כן, יש משהו שעושה אותי, כאילו, יש משהו שמהווה אותי, מה שנקרא. מה אני בא לומר? כמו שבן אדם לא יכול להתחייב על כך שמחר, לא יודע, ירד גשם או לא, אתה גם לא יכול להתחייב שמחר אתה תהיה קיים. כאילו, בן אדם מתכנן תוכניות ותוכניות ותוכניות, אבל הוא לא יכול להיות בטוח שמחר הוא יהיה קיים. לא שמחר המציאות תהיה ככה או אחרת. אפילו הקיום העצמי, שבן אדם אומר, אני. במובן מישהו... שהוא לא יתהווה. שמחר יכול להיות שלא יהיה אני. יכול להיות, דרך אגב, שהגוף שלך ימשיך להסתובב, אבל לא יהיה אני יותר. וזה ימשיך לדבר, וידברו איתך, וזה, אבל את לא תהיה פה יותר. אף אחד לא ידע. תהיה בגן. אה? הוא מאמין. לכן אני אולי לא אמת. אני כן יתהווה, אבל לא בגוף. לא, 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 אני אומר כעיקרון, תבידי, מה זה, מי את? את זה בעצם הישות שאומרת אני, נכון? שזוכרת מה היה לה, שחובה. מאוד יכול להיות. האם יש לך תעודת ביטוח שבעוד דקה תהיה קיימת? קיימת, לא כשהגוף, לא שתהיה חיה. קיימת, כן. איך את יודעת שתהיה קיימת? את לא יודעת שתהיה קיימת, אולי בעוד רגע, מה? הנושא פשוט, האם את בוחרת לך? מה זה קיימת? האם היא יכולה לבטוחה שהיא תהיה מודעת לעצמה? לא, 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 שהיא תהיה מודעת לקיום של עצמה. היא עכשיו מודעת לכך שהיא קיימת, נכון? את מודעת לכך שאת קיימת. כן. האם את יודע, האם את יכולה להתחייב שבעוד דקה תהיה מודעת לזה שאת קיימת? אולי בעוד דקה תהיה לך תודעה כמו של קיר. אז זה נקרא שאת לא קיימת. את כרגע אומרת, אני ואני רוצה ואני זה, לא? ואולי פתאום המנגנון שמפעיל את האני שלך יפסיק. יהיה קצר, אין יותר אני.
הדבר רצינו, נגיד, הדתיים לדוגמה בונים על הגן עדן, בסדר? אבל מי מתחייב לך ש... מי מתחייב לך שתהיה קיים שם בכלל? אף אחד לא מתחייב לך שיהיה עולם. כאילו, אני מדבר על הקיום העצמי של התודעה. מישהו פה לא הבין אותי? כולם הבינו הכל כבר? זה הדתיים בונים על הגן עדן. לא, לא, אני אומר, לא, לא, לאו דווקא. הדתיים, יש גן עדן, הדתיים לא בונים על הגן עדן. יש דברים שהם מסגבים אותם על גן עדן. לא, אני לא מתווכח עם הגן עדן. הדתיים, מה שהם, הדתיים, המטרה שלהם זה לקיים את רצונו של הקדוש ברוך הוא. רצונו של הקדוש ברוך הוא זה לעבוד לו דירה בתחתונים. איך אנחנו מאפיינו דירה בתחתונים? על ידי קיום מצוותיו של הקדוש ברוך הוא, ככה אנחנו מאפיינו, ככה אנחנו בעצם מהירים, מהירים, מושכים מהאור של הקדוש ברוך הוא לעולם הזה. ככה אנחנו מפיצים סוף בעולם הזה. אני אזרום איתך בנושא הזה כדי לא להיכנס אליו. ברור, ברור, לא, אבל אני אגיד לך משהו. רבי נחמן אמר, אני מסכים איתך על הכל, בסדר? אני אמרתי משהו אחר. רבי נחמן אמר, ולא תבוא עליו השמש. מה זאת אומרת? שלא יעשה את המצוות בגין ביד שמשו. זאת אומרת, אל תעשה את המצוות כדי לקבל שכר בעולם הבא. בדיוק. שנייה, רגע. שנייה. ביומו, ביומו תיתן שכרו. מה הכוונה ביומו תיתן שכרו? רבי נחמן אמר שבן אדם עושה מצוות, שיעשה אותם במצב שכרגע הוא יקבל שכר, שהשכר, שכר מצווה מצווה. שכרגע יהיה לך שכר. מה אני בא לומר? כשבן אדם עושה מצווה בשביל העולם הבא, אף אחד לא מתחייב לו שאלוהים החליט באמת שהוא בכלל יגיע לעולם הבא. זה הקונספט, אוקיי? וזה לאו דווקא בן אדם דתי. גם בן אדם שאומר, אני אעבוד ומחר יהיה מאושר, זה גם נקרא שהוא בונה על העולם הבא. העולם הבא זה לאו דווקא אחרי המוות. בן אדם שאומר, אם אני אקנה את הדירה, אני אהיה לי מאושר, זה גם נקרא שהוא בונה על העולם הבא. הוא אומר, אני אתאמץ פה, ובעולם הבא, מחר יהיה לי, אחרי שאני אקבל את המשכורת, שאני אתחתן, שאני אתגרש, יהיה לי יותר טוב. זה גם נקרא העולם הבא. והרעיון הוא שאף אחד לא יכול להתחייב על העולם הבא. מה הכוונה? אתה לא בטוח שיהיה, אתה לא בטוח בכלל שיהיה מחר. כולה פתאום אלוהים החליט, אין עולם. ככה בא לו. בסדר? אף אחד לא, מי יכול להתחייב שיהיה עולם? כמו שהיה מפץ גדול, בשני יכול לא להיות מפץ, יכול לא להיות עולם. הלוגיקה בסופו של דבר זה שאף, הפואנטה פה מה שאני בא להגיד, תשמע, כן. אבל השאלה פה למה, השאלה פה למה אתה מתקשר? אם אתה מתקשר, אם אתה מתקשר לרבותינו, זיכרונם לברכה, ואתה לומד דברים שלהם, אתה לומד דברים של האדמו"ר הזקן, אתה מבין מה זה העולם הבא, אתה מבין שהעולם הבא, זה לא משנה. העולם הבא זה אנשים יושבים ונהנים מהשגות, מהשגות אלוקיות, זה העולם הבא, זה גן עדן. מסכים איתך. יושבים ונהנים זה עם השכינה, מה זה נהנים זה עם השכינה? נהנים שם מהשגות אלוקיות, זה העולם הבא. ומה אני בסך הכל אמרתי? שבן אדם צריך להגיע למצב שאת כל מה שיש בעולם הבא שהוא יוכל לחוות גם פה כרגע. זה כל מה שאמרתי, לא התווכחתי עם זה. מה שאתה רוצה יש בעולם הבא, קח את הכל, תסתיק. עד גבול מסוים. אה? לא, כמה שאפשר, כמה שאפשר, כמה שאפשר, אוקיי? בכל מקרה, אני כרגע מדבר על היבט אחר. ההיבט הוא שהתודעה של האדם היא ביטוי של משהו אחר. שבן אדם אומר, אני, זה בעצם ביטוי של, זה כמו נגיד שהיד הזאת, היא לא ישות עצמאית, היא חלק ממשהו אחר. שאתה אומר, אני, הנשמה שלך, היא חלק אלוה ממעל. מה זאת אומרת חלק אלוה ממעל? שאלוהים יכול להווה אותה, ויכול לא להווה אותה. אוקיי, זה נקרא אפשרי המציאות ומחויב המציאות. רבי נחמן אומר, כל זמן שבן אדם לא חזר בתשובה שלמה, איך נסביר מה זה אומר לחזור בתשובה שלמה? כמה שבן אדם לא חזר בתשובה שלמה, הוא אומר, אין לו הוויה כלל. מה זאת אומרת אין לו הוויה כלל? הכוונה היא שהוא עוד לא קיים בכלל. רבי נחמן אומר, כל מה שבן אדם לא חזר בתשובה שלמה, אין לו הוויה כלל. הוא אפילו עוד לא קיים. מה אתה מגדיר בתור תשובה? כן, כן. רגע, תכף רבי נחמן הסביר מה זה. תכף, שנייה. ורבי נחמן אמר שכשבן אדם חוזר בתשובה הוא בעצם מתהווה, כי יש שני דברים. יש דבר שנקרא מחויב המציאות ואפשרי המציאות, אוקיי? כל דבר שקיים הוא אפשרי המציאות. כל דבר שקיים, מה זאת אומרת אפשרי המציאות? הוא יכול להיות קיים ויכול לא להיות קיים. כל הדברים בעולם הם אפשריים. אתה יכול להיות קיים, אתה יכול לא להיות קיים, יכול להיות עולם, יכול לא להיות עולם, וכו' וכו'. חוץ מדבר אחד ששמו בישראל מחויב המציאות, שזה אלוהים, הבורא, העולם, המציאות, הקוסמוס, איך הוא נקרא, אוקיי? כאילו דבר אחד חייב להיות קיים בסוף, איך שלא נסובב את העניין. זה כמו שאלוהים כביכול חושב אותנו. עכשיו, אם אדם מתבונן בלמה הזה, הוא בסוף מגיע להבנה שכאילו יש משהו שחושב אותך וחושב את הרצון שלך וחושב את הכל. בסדר? ובעצם אין לך הוויה. מה זאת אומרת אין לך הוויה? אתה לא קיים בזכות עצמך, אתה רק ביטוי של משהו אחר. זה כמו נגיד שאת נגיד, לדוגמה, מישהו נגיד הולך חולם חלום, ובתוך החלום מישהו בא ואמר לו, אתה יודע, אתה לא באמת קיים, אתה רק בתוך חלום. עכשיו, מי שולט בך?
ההוא שחולם את החלום. אם הוא מתעורר, אתה לא קיים. זה הכוונה שאמרתי, שבן אדם לא יכול לבטח את הקיום שלו. בן אדם, כי אם אלוהים יפסיק לחשוב אותך, לחשוב אותך אתה לא תהיה קיים. אתה בתוך המחשבה שלו. הוא חושב אותך. הוא כרגע חושב שיהיה פה קיר. הוא כרגע חושב שאתה תבין אותי. הוא כרגע חושב שאתה תדע... זה אותו דבר, אם הוא לא יחיה אותך, אתה לא תהיה קם, זה אותו דבר, לא משנה. זה אותו דבר. אה? מחיה, הוא חושב. כן, זה אותו דבר, לא משנה. חושב, חולם, מהווה, מחיה, אותו דבר, לא משנה. כל הרעיון הוא שקיומך לא תלוי בעצמך, יש משהו שמחיה אותך, שאני אומר אני. מה שנקרא עצמי גבוה. אה? מה שנקרא עצמי גבוה. גבוה? כן, רגע, שנייה, לא. עכשיו, שנייה. עכשיו, מה אחר כך קורה? אז קודם כל, מה עשינו? אמרנו, בן אדם כואב לראש. למה כואב לי? למה אני, למה רע לי? כי אני לא רוצה שיחב לי הראש. למה אני לא רוצה שיחב לי הראש? כי יש לי רצון כזה. למה יש לי רצון? מישהו מכניס לי את הרצון. אחר כך הוא מגיע להבנה שלא רק הרצון לא שלו, אלא שגם התודעה שהוא אומר, אני ואני ואני ואני, אני לא שונה משולחן. כמו שיש שולחן, אני מדבר בעצם, כמו שיש שולחן, יש אני. כי אנשים כאילו עושים הפרדה בין דברים שונים, אבל מצד הפרספקטיבה של, של אלוהים לצורך העניין, שהוא אומר, שולחן, אליעד, דיבור, מצלמה, זה אחד. כי יש דבר אחד שמהווה את הכל, אוקיי? מה שקורה בשלב הבא, אז קודם כל זה כבר עשה לבן אדם ניתוק חלקי עם, עם הרצונות שלו, אוקיי? קודם כל זה כבר בודד אותך מהרצונות. מה שקורה בשלב הבא בעצם, זה שאם אתה נמצא בתודעה הזאת מספיק זמן, אתה מגיע להבנה שמי אתה באמת, אתה באמת זה בכלל אלוהים. מה הכוונה? וכמו נניח לדוגמה של היד הזאת, יש תודעה עצמית. נגיד שיש לה תודעה עצמית. והיא עושה פעולות. ואז פתאום היא חושבת לצער, רגע, מי אני? מה אני? למה אני עושה את הפעולות האלה? מה מפעיל אותי? ואז היא מבינה שהיא בכלל חלק ממשהו אחר. ואז היא בשלב מסוים, כשהיא תגיד אני, היא תתכוון לאליעד. ואז גם אליעד בשלב מסוים שהוא אומר אני, הוא מתכוון למציאות. אוקיי, להוויה הכללית. זה כמו ישות בתוך חלום. שבן אדם נמצא בתוך חלום, ושהוא אומר אני, אז הוא מתכוון אני ואתה וזה וזה וזה. אבל אם הוא היה יודע שהוא בתוך חלום, שהוא היה אומר אני, למי הוא באמת אמור להתכוון? לישות שחולמת את החלום, למי שחולם את החלום. שזה בכלל משנה את כל תפיסת המציאות שלך. עכשיו, כאשר אתה קולט שמי שאתה באמת זה בכלל ההוויה הראשונה, הכוח הראשון שמניע את הכל, אז זה כבר עכשיו יש פה משהו חדש. זה נקרא שאתה באמת קיים. כי עכשיו אתה באמת קיים, כי עכשיו אתה באמת אלוהים, כאילו עכשיו אתה באמת מתחבר לזה, ואז כל מה שקורה בעולם זה ביטוי של הרצון שלך. אם עלה נופל מהעץ, הוא נופל כי אתה רוצה שהוא ייפול. כי כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לאלוהים, יש גם אלוהים, ושהוא כרגע עושה את אליעד, ושהוא עושה את הקיר, ושהוא עושה... אוקיי? יש כמה אני. עכשיו, יש אני אחד הראשון, ויש גם שאני הזה גם עושה את הגוף ואת הצמצום ותוכלי וכולי. ואז אתה בעצם מגיע להבנה, אם אתה באמת מבין את זה, כי החוויה היא תוצאה של הבנה. אם לבן אדם אחר כואב הראש, זה לא מפריע לך כמו שזה מפריע לך שלך כואב הראש. למה? כי את אומרת, זה אני, זה לא אני. אבל אם אתה מבין באמת שאתה זה בכלל השורש, אז אתה חווה את הכאב ראש של עצמך, שזה בכלל אתה רוצה שיחב הראש. אתה עכשיו רוצה להיות קיים, ואתה רוצה שיהיה כאב ראש, ואתה רוצה שאליעד יסבול מזה, וכו' וכו'. כל מה שבאתי להגיד שזה כאילו מתהפך, כי איך מתחיל הרע? הרע מתחיל שיש התנגדות רצון. מה זה נקרא התנגדות רצון? שיש מציאות שהיא לא תלויה בך, שאין לך עליה בחירה, יש רצון שאתה אומר הוא שלי, אני לא רוצה אותו, ואז יש התנגשות ואז אתה בבלגן. אבל אם אתה חוזר לנקודת ההתחלה, מה שנקרא לפני הבריאה, אתה כאילו מתחבר לשורש, מה שנקרא עשה רצונך כרצונו, בטל רצונך מפני רצונו, שאז אתה כאילו מזדהה עם הכוח הראשון שמניע את הכל, אז ממילא כל מה שקורה זה ביטוי של רצונך. מה שרבי נחמן באותו הקשר אמר שמה, בהקשר של... ולא תבוא עליו השמש, אל תעשה את המצוות בשביל העולם הבא. ביומו תיתן שכרו. תנסה לעשות את המצוות בשמחה כזאת, שתהנה מעצם קיום המצווה. ורבי נחמן שם הסביר, זה נכון. רבי נחמן שם הסביר שנייה, ורבי נחמן שם הסביר מה זה דרגת השמחה, איזה שמחה צריך להגיע, לדבר שנקרא... שמחות צדיקים בהשם.
אבל שנייה, רבי נחמן אמר, איזה דרגת שמחה? רבי נחמן אמר, ישמח ישראל בעושיו. מה זה נקרא ישמח ישראל? מה זה נקרא ישמח ישראל בעושיו? רבי נחמן אמר, כמו נגיד שאתה יוצר כלי, נגיד שמנם יוצר כלי, אז האומן שמח בכלי שאותו הוא יצר. אז אתה אמור להגיע לחוויית מציאות כזאת, שכל המציאות אתה תחווה אותה כאילו אתה יוצר אותה. אוקיי? מה שאני בסופו של תהליך אומר, זה שאם עכשיו נגיד את בימאית של הסרט טום וג'רי, דוגמה, כי אני מאוד אוהב אותם, ולמה אני מאוד אוהב אותם? כי הם כל הזמן ערבים, אבל הם אוהבים אחד את השני, שזה הכי יפה בעולם, אין דבר יפה מזה. זה בעצם כל הקונספט של המריבות, אבל זה בכלל אהבה. אז אם נגיד הבימאית של הסרט, ואת נגיד רואה שמתעללים בטום וג'רי, את מרוצה מזה. למה? כי זה ביטוי של הרצון שלך. אני רוצה שטום יסבול, אני רוצה שג'רי יסבול, אני רוצה את זה. אם את מספיק מתבוננת פנימה, את מצליחה להגיע למצב שבו כשאת מסתכלת על עצמך עם כאב ראש, זה לא שונה מאשר של דמות מצוירת בסרט מצויר השקל ראש. זה הרעיון. אבל זה נקרא ביטול, מה שנקרא. הבנו, זה נקרא אחדות, כאילו, שמתאחדת. מעל זה יש עוד דברים, אבל זה הבסיס. הוא לא שם בחבריה. בסדר, לא, אבל הבנת את זה. כל מה שטענתי בסוג, כמו שהרבון שנסכם, הנושא פשוט. הכאב הפיזי הוא לא באמת בעיה בכאב הפיזי. הוא בעיה בחוסר התאמה בין הרצון שלך לבין המציאות. ואם היית בהבנה אמיתית מי אתה ומה אתה ולמה אתה רוצה, היית מגיע לחוויית מציאות כזאת, שכאשר היית רואה כל דבר שקורה, היית חווה שזה ביטוי של רצונך. ואם זה ביטוי של רצונך, כי זה מה שנקרא ביטול מוחלט, מה שנקרא ביטול כל הרגשותיו, מה שנקרא, מי שזה, התפשטות הגשמיות, אוקיי? שכביכול אין לך. רבי נחמן אומר, בביטול כל הרגשותיו, שלא תרגיש שאתה קיים, כישות נפרדת, שאתה תגיד, אני תתכוון לאלוהים לראשון, למציאות, כאילו, להוויה הראשונה. ואז אתה לא יכול להיות בהתנגדות עם העולם, כי זה אתה עושה את זה בכלל. אפשר להגיע לזה? ברור. הסברתי לך גם איך, אה? קודם כל זה הקו, זה ההבנה. כל מה שאת, בשורה התחתונה, ההתבוננות הפנימית משנה את התפיסה שלך, את עצמך, את הרצונות שלך, את התודעה שלך, ואז היא גם משנה את החוויה שלך. זה הפואנטה. אפשר שאלה? ברור. באתר הסברת לגבי אהבה עצמית, והפגשת שבן אדם צריך לאהוב את כל ההיבטים שבמציאות, לטוב שבו ואת הרע שבו. אולי אתה יכול להדגיש איך בן אדם יכול להתאהב באותם חלקים שהוא לא אוהב. זה בדיוק התשובה. בעצמו? בעצמו. זה היה פשוטה. יש פה כמה תשובות. קודם כל, אם אתה מסתכל מספיק פנימה, זה הכל נושא, בוא נלך איתך לסוף התהליך. בסוף התהליך, אם אתה מסתכל פנימה, אז אתה מזדהה עם הישות הראשונה, שעושה את הכל, ואז לא שייך שתגיד זה טוב זרע. מאוד פשוט. כן, אבל איך הוא משנה את התפיסה שלו, נעתי לך. לגבי אותם תמונות שהוא רגיל לראות, שהם לא מוצאים חן בעיניו, במרכאות. בעצמו. כשאתה אומר לא מוצא חן בעיניי, פירושו, אני לא רוצה את המציאות שלי, נכון? זאת אומרת, יש אותי, יש את המציאות ולא, אין התאמה ביניהם. כן. ואם אתה היית חווה את עצמך שאתה זה אלוהים, אז לא שייך להגיד, אני לא רוצה את המציאות. אני צודק או לא צודק? אבל יכול להיות שאתה צודק, אבל לא כל כך הבנתי את זה. אז עוד פעם, אני אסביר. כאשר אתה מסתכל על עצמך, אז אתה אומר, אני לא רוצה את המציאות שלי, אני לא אוהב את מה שאני חושב, לא אוהב את מה שאני מבין. טוב, חלקים מסוימים. בסדר, חלקים. אוקיי. והם לא בשליטתך. אם אתה תבין שתסתכל פנימה, אתה תגיע למצב שאתה זה אלוהים, הראשון. כאילו זה כמו ישות בתוך חלום, שיורה מולה תמונה, ואם את לא אוהבת את התמונה. אבל אם אתה מבין שאתה זה מי שחולם את החלום, אז אתה עכשיו רוצה שיהיה שם את התמונה. מה, אתה לא יכול לכעוס על זה, אתה רוצה את זה. ולמה, בוא נגיד, זה שבחר בשבילי את אותה נקודה, למה הוא בחר בדבר הזה? זו שאלה מאוד מעניינת. אתה שואל, אז למה אלוהים עושה דווקא את זה ולא אחרת? זו שאלה מאוד מעניינת. אבל מבחינתך, אם אתה מבין שאתה רוצה את זה, הסתדרת. כעיקרון. קודם כל, אין אצלך התנגדות רצון. אין אצלך, אני רוצה במציאות אחרת, כי אני רוצה את המציאות. זאת אומרת, יותר להתייחס, לקבל את המציאות כפי שהיא. זה תוצאה. לקבל את המציאות כמו שהיא זה לא דרך, זה לא טוב, אני אתחיל לקבל את המציאות כמו שהיא, זה לא יעבוד לך. כולם ניסו ולא הצליחו. אם זה היה מצליח, לא היית בא לפה, כי שמעת את השיטה הזאת כבר קודם, היית מנסה לקבל את המציאות, ראית שזה לא עבד, אז באת.
הנושא פשוט, הבנה. אם אתה, למה שאני אקבל את המציאות כמו שהיא? אבל אני לא רוצה אותה. כי אני יודע שבחר אותה בשבילי, אבל למה שאני רוצה אותה? אבל למה שאני רוצה אותה? אבל לא מתאים לי. מה היא הברירה שלי? אבל יש לי ברירה, להתלונן. או לשנות. זה לא ישנה את המציאות. לא, כי אם אתה יכול לשנות, אין שאלה בכלל. נכון? לא, אם אתה... אם הוא היה יכול לשנות, הוא לא היה שואל. הוא שואל מה לעשות אם אתה לא יכול לשנות. הוא היה משנה. אם אתה יכול לשנות, אתה תשנה. אם אתה לא יכול לשנות. אם היית יכול לשנות, לא היית בכלל, לא אתה שואל, לך תשנה. הרעיון הוא יותר מזה, שגם כאשר אתה יכול לשנות, שאתה תוכל, שאתה תשנה מתוך בחירה, לא מתוך שרע לך. אלוהים משנה את המציאות. לדוגמה, הוא עושה עכשיו תעד שלי פה, עכשיו תעד שלי פה. אז זה לא בגלל שרע לא איפה את נמצאת. הוא משנה מסיבותיו שלו, שזה לא העניין עכשיו. אבל הוא לא משנה בגלל שרע לו. בן אדם שרע לו משנה. למה הוא משנה? כי רע לו. אבל זה לא השלמות. אתה צריך לשנות מתוך מקום שטוב לך. גם אלוהים משנה, אבל זה אחרי שטוב לו. המציאות מתהווה מתוך מקום של אחדות. למרות שיש שינויים, אבל אף על פי כן בבסיס יש אחדות. זאת אומרת, אין שום סיבה שיהיה או שלא יהיה עולם. ואף על פי כן יש עולם. יש לנו במציאות כל הזמן שינויים, שזה בעצם מבטא תכליתיות, מטרה, להגיע לאיפשהו, כי אחרת לא היה משתנה. אבל אף על פי כן, מצד האלוהים, אין לו באמת מטרה, כי הוא לא באמת צריך את זה או לא צריך את זה. יש פה שני תהליכים בו זמנית. עכשיו, מה שאני בעצם בא להגיד, שאם אתה מצליח להזדהות עם התודעה הראשונה, אז אתה גם חווה כמוה את המציאות. שכאשר אתה עושה פעולה, זה לא מתוך שבאמת רע לי פה ואני רוצה לשנות, אלא שניהם טובים לי, שניהם אחד, ואף על פי כן אני רוצה לשנות. בדיוק כמו שאלוהים, הכל אחד ואף על פי כן הוא משנה. זאת אומרת, זה לא עניין של בוא אני אגיד שאני אוהב את הכל, זה לא עובד. ככה אתה הסברת? לא, אז זה מה שהבנת. אוקיי, תגיד שזה מה שאני הבנתי. לא, זה לא עניין של תגיד, זה לא עניין של פעולה באופן אקטיבי. לא, אז כנראה שלא הבנתי אותך טוב, אבל הבנתי מההרצאה וגם מהספר שהבן אדם צריך לאהוב את הרע ואת הטוב, ולהבין את המציאות, לאהוב את מכלול המציאות. ואז, כפועל יוצא ממילא, הוא יאהב כל דבר שנמצא בו. ואז נשאלת השאלה, איך לא... אבל אני שואל איך. נכון? ואז ממילא, ואז אתה בא, ואז אני עונה לך, שאם תבין את המציאות, תאהב אותה. מה זאת אומרת אם אני אבין אותה? אם תבין מה הסיבה שלה, של כל התהליכים, שזה בעצם הכוח הראשון, תקרא לו אלוהים, איך שאתה רוצה... אבל זה עדיין לא מביא אותי לאהבה. אני מביא... אז אני מסביר לך. לא, אתה לא מביא. השאלה אם אתה גם חווה את זה. עכשיו אני מישהו זורק עליך אבן, אתה מבין שזה אלוהים עשה? נניח שכן. לא נניח. טוב, אם נניח שכן, וזה יהיה לך 24 שעות בממה, וכשאתה תגיד אני רוצה, אתה תמיד שזה אלוהים רוצה, וכשאתה תגיד אני, אתה תמיד שזה אלוהים רוצה, שאתה תגיד אני, זה יביא אותך לחוויה שבעצם אתה רוצה את כל המציאות, ואז נפטר, ואז נפטר. מה שאני רוצה לשאול זה בעצם, למה רציתי שיזרקו על האבן? למה הבאתי את החוויה הזאת לחיים? אתה צריך לנסות להבין למה דברים קורים. למה? אז זה מה שאני אומר. לא למה אתה הבאת את זה, למה זה קרה? לא, כן, זה לא משנה. למה זה קורה על האבן? כן, דוגמה, דוגמה. כן. אז קודם כל תגיע להבנה שזרקו עליך אבן, לא כי מישהו שונא אותך, אלא כי עכשיו אלוהים רצה שזרקו עליך אבן. אוקיי. לא, לא. אתה מרגיש את זה? כן. עכשיו מישהו מקלל אותך, נותן לך כף, לא אכפת לך? אתה אומר, זה אלוהים רצה. תראה, אני... אתה באמת מרגיש את זה? אני בדרך כלל שואל את השאלה, למה זה קרה? למה אלוהים או עצמי הגבוה שלי זימן לי את החוויה הזאת? מה יש לי ללמוד? אבל מבחינתך כל הדבר, עכשיו שאתה רוצה משהו, אתה מבחינתך יש לך בחירה חופשית? לא. על שום דבר? לא. אין, הגעת לתכלית הזה? לא, הגעתי לידי הבנה שמהות יותר גבוהה מכוונת אותי ובוחרת בשבילי, ויש לי איזושהי תחושה שאני בחרתי, אבל ברמה המהותית משהו יותר גבוה, כמו שאתה אמרת בהקשר של השאלה שזה, עשתה את הבחירה. עכשיו, אתה מבין שאתה לא שונה, שאתה אומר... כשאתה עכשיו מדבר על עצמך, וכשאתה מדבר נגיד על המנורה למעלה, מבחינתך אתה חווה שאתה מדבר על דבר דומה? זאת אומרת, לא, מה זאת אומרת? זה מנורה וזה אני בן אדם, זה מנורה בסך הכל. מה אתה חווה, הפרדה או אותו דבר? יש איזשהו מכנה משותף. לא, מה אתה חווה? כשאתה עכשיו מדבר על עצמך, אתה חווה משהו אחד. אם עכשיו תדבר על מישהו אחר, אתה תחווה אותו דבר? מבחינתך אתה מדבר... תכף דוגמה, נגיד שעכשיו אתה מדבר על הכיסא. אתה חווה כיסא, עכשיו אתה מדבר על השולחן, אתה חווה שולחן, נכון? זה אותו דבר, כיסא, שולחן, זה אותו דבר, היינו אח, נכון? אבל כשאתה מדבר על עצמך, או על... נגיד שעכשיו מישהו יחתוך את הכיסא, ותגיד, אה, תראה, חותכים כיסא. ועכשיו מישהו יגיד, יחתוך אותך, תגיד, אה, חותכים אותי, אתה תרגיש אותו דבר? לא. לא, למה לא? אבל זה אותו דבר.
כי יש עדיין... כי אתה לא באמת חווה את זה, זה מה שאני בא לומר. כן, אני לא חווה... אני לא חווה החלוף שלה. אתה כבר החלטת שאי אפשר? איך אתה יודע שאי אפשר? זה הטבע, הביא אותנו למצב הזה, אנחנו פה בעלי חיים, מגיבים לכל דבר שקורה סביבנו. קודם כל, אל תגיד אי אפשר. מאיפה אתה יודע שאי אפשר? אז אני אשאל אותך, אתה אומר שכן אפשר? כן. אתה אומר שיש כאלה שהם במצב הזה? כן. אם אני אתראה שני אנשים, אתה תוכל להגיד זה כך, זה כזה וזה לא כזה? רק אם הם ידברו. אם הם יפתחו את הפה, לא, אם הם יפתחו את הפה והסבירו משהו, אני אוכל לדעת. חוץ מה שאתה עצמך לדעת. אין אפשרות לדעת. יכול להיות שאתה גם כן. זאת אומרת שבאת להתעלל בי. אני אומר, דוגה, אני יכול לבוא להרצאה של מישהו, שואל אותו שאלות בנאליות, ואני יודע כבר את התשובות וכו' וכו'. אי אפשר לדעת. זה הכל פונקציה של שכל, של הבנה. זה לא עניין חיצוני. דרך אגב, גם אני, אם יחתכו את השולחן אותי, יהיה אצלי הבדל. לא יהיה? יהיה, ברור שיהיה הבדל. כן, אבל תבין, אבל יש... אתה רוצה שנשאף לזה, אתה לא אומר שנגיע לזה, ואולי לא נגיע לזה. ברור שתגיע לזה, אני רוצה שתגיע לזה. פה, בעולם הזה, בגוף, הגשמי. אז רגע, אז אצלך יש הבדל או אין? לא אמרתי שלא הגעת, אמרתי שכרגע אני ארגיש הבדל. למה כרגע כן? אני אסביר לך. עכשיו את הפלאפון שלי? בעיקרון, רק כדי שנראה שעה. אנחנו נעשה הפסקה עוד חצי שעה ואחר כך נמשוך עוד. איך קוראים לזה? הנושא פשוט, בעולם הפרקטי שלנו, בהתנהלות הפרקטית, אם הייתי בתודעה הזאת, נגיד, לא הייתי בכלל בא להרצאה היום. כי אם באמת הייתי חווה שהכל אחד, לא הייתי בכלל מדבר איתך עכשיו. כאילו, מה, למה לי לשנות אותך? כאילו, מה, מה זה, כאילו, אתה בכלל, אין רצון, אין תודעה, אני לא אוכל, לא שותה, וזה, כאילו, אין כלום. הקטע הוא שיש כמה פרספקטיבות. יש את הפרספקטיבה הפנימית ואת הפרספקטיבה החיצונית. אותו דבר לגבי הנושא של אלוהים. כשאני אומר שיש שני אלוהים, אם מישהו שמע את זה באתר, אני אסביר למה אני מתכוון. שני אלוהים, הכוונה, שיש תפיסות שונות של אלוהים. זה הכוונה שיש שני אלוהים. אם זה מעניין מישהו, אז רבי נחמן אומר שבעולם הבא יחזרו בתשובה על זה שתפסו את אלוהים בצורה מעוותת בעולם הזה. מה הכוונה? הכוונה שיש, או נגיד מי שרוצה קצת קבלה, יש דבר שנקרא שכינה פנימית ושכינה חיצונית. יש אני ואנוכי, שיש שתי בחינות, כאילו גם בתוך אלוהים, נגיד הקדוש ברוך הוא והשכינה, יש כמה פרספקטיבות. יש את, איך הוא מתגלה, יש ממלא כל אלמין, מסובב כל אלמין, יש כל מיני בחינות. מה הכוונה? הכוונה פשוטה. כלפי חוץ, אלוהים מתגלה אלינו כישות שמשנה דברים כל הזמן. הוא ברא עולם, הוא בורא עולם, הוא כל רגע מחליף את המצבים בתוך הזמן, בתוך המקום וכו' וכו', אוקיי? אבל בתוכו אבל אין אצלו שינוי. עכשיו, כרגע אצל אלוהים אין שינוי ויש שינוי בו זמנית. כרגע. עכשיו, מישהו רוצה שאני אחליף את המילה אלוהים למשהו אחר? בוא נחליף אותה למשהו אחר, אוקיי? נגיד אין אלוהים, בסדר? יש לנו חדר, יש לנו מצבים, יש לנו דברים. אבל כרגע המקום הזה כולו, למרות שהוא נפרד אחד מהשני, למרות שהצד הזה נפרד מהצד הזה, ומחר נפרד מאתמול, אף על פי כן כרגע, הם בו זמנית גם ישות אחת. מה זאת אומרת? מישהו מבין מה אני אומר? מבחינה פיזיקלית, אם כרגע אנחנו נבדוק, מה זה כיסא אטומים? מה זה זה? נרד פנימה, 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 אטומים, אלקטרונים, בלה, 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 בלה. אז בסוף נגיע לזה שכל דבר הוא עשוי ממקום ומזמן. בסדר? כל דבר בסוף עשוי ממקום ומזמן, ובסופו של דבר נגיע להבנה שהמקום והזמן הם בכלל עשויים משום מקום וזמן. לפני מפץ הגדול, לפני בריאת העולם, היה מה היה? כלום, נכון? מסכימים על הנושא הזה? לפני בריאת העולם, סלש המפץ הגדול, מה היה? כלום. ממה נהיה הכל? מכלום. מה זה אומר? שממה זה עשוי? מכלום. מה זה עשוי? מכלום. בסדר? זה האמת. זה אנרגיה דחוסה. לא, בסדר, לא אכפת לי. מבחינתי היא ללא מקום וללא זמן. נכון? אנחנו מסכימים? לפני ההתהוות של העולם לא היה מקום וזמן. אנחנו מסכימים על הנושא הזה? כן, אם אנחנו טוענים שהעולם, שהמקום והזמן מתהווים, אז זה אומר שמתהווים אין מקום וזמן. מה זה בעצם אומר פרקטית? זה אומר שכרגע המציאות שלנו עשויה מאין מקום וזמן, שבעברית פשוטה קוראים לזה כלום. מה אני בעצם בא לומר? שיש כמה פרספקטיבות. יש את הפרספקטיבה הפנימית והפרספקטיבה החיצונית. הפרספקטיבה הפנימית, הכל אחד, אין שום שינוי, אין הבדל בין לפני הבריאה לאחר הבריאה וכו'.
הפרספקטיבה החיצונית יש שינויים, לכן ברמה הפרקטית, ביום יום, האדם כן חי ב... אתם יכולים לשתות את זה. לכן ברמה הפרקטית, ביום יום, האדם כן חי בעולם של שינויים, הוא כן אוכל, שותה, יש טוב ורע, אבל ברמה הפנימית, הכי פנימית, אין הבדל בין זה. לכן ברמה הפרקטית, ביום יום, האדם כן חי בעולם של שינויים, הוא כן אוכל, שותה, יש טוב ורע, אבל ברמה הפנימית, הכי פנימית, אין הבדל בין, אין הבדל בכלל בין מקום, לזמן, ליש, לאין, וכו' וכו'. איך חווים את זה? כן, זה באמת ככה. עכשיו, ככל שהאדם... לא, אבל זה לא מסביר את הסלנות, את הכישורים, זה לא מסביר... תראי, זה פעם ראשונה שאת שומעת את זה, לכן צריך להסביר... לא, כי הלוגיקה עצמה היא פעם ראשונה שאת שומעת אותה. לא, לא, אני לא עניין על התשובה... אני אסביר אותו. לא, לא, שהוא אמר שכרגע אתה חווה את השולחן, אם היו מנסרים את השולחן, או לך, היית חווה את כרגע, היית חווה את זה אחרת. נכון, ברור. שואלת, למה אתה פעם חווה את זה ככה ופעם ככה? לא, אבל אפילו לא אמרתי שזה פעם ככה ופעם ככה. אני כרגע שתיתי, נכון? לא הסברתי. אני כרגע שתיתי. אם שתיתי, זה אומר שאני חווה הבדל בין צמא ללא צמא. נכון. יש הבדל. אבל אף על פי כן יש שתי פרספקטיבות, יש לנו את הרובד החיצוני של השינויים, וברובד הפנימי, בתוך, בתוך, תוך, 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 תוכי, אין אצלי הבדל בין לפני, לאחרי, לפה, לשם, לטוב, לרע. בדיוק כמו שאצל אלוהים, או בדיוק כמו במציאות, שמצד האמת אין הבדל, ואף על פי כן הוא בורא ועושה ומשנה וכו' וכו'. זאת אומרת שאם עכשיו אני פותחת לך את היד, כואב לך ואתה רץ... ברור. בבית חולים, ובאופן מקביל אתה אומר, זה לא קורה. זה קורה, לא רק שזה לא קורה, שאין הבדל בין קורה ללא קורה, זה עוד יותר גרוע מזה. בסדר, נשמע לך מדע בדיוני. בסדר, זה עניין אחר. לא, עכשיו השאלה היא, מה האמת? מה זאת אומרת מה האמת? כי אם את באמת התבונני על המציאות, את תגלי שמצד האמת, למרות שכל האירועים שלנו עכשיו מתרחשים, אף הפיכן הם לא באמת מתרחשים. אני אחזור איתך לדוגמה של החלום. עד אחרי ושינה חולמת חלום, ובחלום קוראים מלא התרחשויות. עכשיו אנחנו מסתכלים עלייך שאת חולמת, התרחשויות האלה מתרחשות? בראשי. אבל הן באמת מתרחשות? בראשי. לא, באמת. פה, פה, בחדר הן מתרחשות? לא. אז הן מתרחשות או לא מתרחשות? גם וגם. הן בתוך החלום מתרחשות, מצד ובחוץ הן לא מתרחשות. בממד אחר, נגיד. כן, אבל זה גם, אבל הן גם מתרחשות וגם לא מתרחשות. הרעיון הוא שמצד אלוהים אין הבדל, גם מצד אחד הוא ברא את העולם. מה שאמרת עכשיו? מה נבדוק? אתה אומר, הם גם מתרחשות והם גם לא מתרחשות. נכון. מבחינתך הם לא מתרחשות? מבחינת האמת. לא, מבחינת האמת גם ציפור וגם דוקור. אני אתן לך דוגמה. מבחינת האמת זה בראשי, אבל אתה לא רואה. לא, אין לי בעיה, אני מקבל את זה. זה קורה לך בתוך הראש, ומפרספקטיבה שונה כשינה. לא מודעת. בתוך החלום, את חולמת חלום ויש התרחשות. לא, נגיד עכשיו אני חושבת מחשבה. כן. היא קיימת במציאות. לא, היא גם קיימת וגם לא קיימת בו זמנית. אם עכשיו אני מדמיין פיל, הוא גם קיים וגם לא קיים בו זמנית. אבל היא בראשי, מה זאת אומרת היא לא קיימת? היא קיימת. לא, היא גם, היא לא קיימת, היא קיימת כמו השולחן הזה. לא. כולם רואים את השולחן, כן, אתה מחשב לא. זה בכלל לא קריטריונים. היא קיימת בסוג קיום אחר, לא אמרתי שהיא לא קיימת. אמרתי שהיא קיימת בסוג, בדרגה אחרת. כל מה שאת רואה פה... קיימת בדרגה אחרת זה לא גם... תחשבי שעכשיו אלוהים הלך לישון, והוא חולם את מה שקורה פה, בסדר? כשאתה קיימת בדרגה אחרת, זה לא אומר גם קיימת וגם לא קיימת. אז אני אסביר לך למה אמרתי את זה. זה לא אומר את אותו... אני אסביר לך למה אמרתי את זה. אני אסביר לך למה אמרתי את זה. כי מבחינת הפרספקטיבה הגדולה ביותר, זה בכלל לא קיים. אני אסביר לך מה אני אומר. אני אסביר לך. יש לי עכשיו מחשבה ברור. כן. אוקיי? אתה אומר, היא גם קיימת והיא גם לא קיימת. כי מבחינת המציאות, היא לא... את טוען, את שואלת, למה... אני אסביר לך את מה ששאלת. את אומרת, למה אתה אומר שזה לא קיים? תגיד שזה קיים בדרגה אחרת. למה אתה אומר, לא קיים בכלל? נכון, נכון. זה מה שאת שואלת. לא, אני אומר, זה לא קיים בכלל. זה גם ממש קיים וגם לא קיים בכלל. כשאת חולמת חלום, נגיד שעכשיו את חולמת חלום, בסדר? בחלום קורה... יש פה כמה מצבים. דבר אחד, זה קיים בתוך החלום שלך. דבר שני, מבחינת החדר שלנו, זה קיים פחות. זה קיים, אבל אנחנו לא רואים את זה, בסדר? אבל זה קיים. ומצד ה... אבל זה קיים.
לא אומר שלא, שנייה. אוקיי. אבל אם אנחנו נלך עוד במעגלים, ברמות של תודעה, מבחינת הישות שחולמת אותנו... לא, שתלך במעגלים זה קיים. אז מה שאני מגלה לך, שאם תלכי לתודעה הראשונה, מצידה זה לא קיים בכלל. בואי, את מסכימה, אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. למה שאני אמין בכלל? בואי נבדוק, את רוצה שאני אבדוק? אני בודק, אל תאמין לי, בואי אני בא לבדוק. אני אסביר לך למה. נגיד, את יודעת, את מכירה את המושג הזה שנקרא חלום בתוך חלום? בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום? גם חולם, והוא מתעורר והוא רואה שהוא בתוך חלום. ואז הוא מתעורר ועוד פעם רואה שהוא בכלל בתוך חלום, בסדר? עכשיו, אנחנו צריכים להסכים שככל שהחלום פנימי יותר, כך הוא פחות אמיתי. עוד פעם, הוא בפנים, מבחינתו זה ממש אמיתי. אבל זה פחות אמיתי מהצד שלנו, זה כאילו יותר, זה יותר בדיוני ופחות, יותר, זה רק חלום, זה לא מציאות. חלום ומציאות. יש את זה חבדה מחלום למציאות? כן, אבל זה קיים וזה קיים. זה, אני לא מתווכח איתך, אין לי בעיה. אז את אומרת למה אתה קורא לזה לא קיים? כן, זה... אני אסביר לך מאוד פשוט. כשאמרת זה קיים ברמה אחרת, בסדר. אין בעיה. אז קודם כל מסכים איתך, זה קיים ברמה אחרת. אבל אני אגיד לך למה אני קורא לזה לא קיים. מה ההגדרה של לא קיים? תגדיר לא קיים. ואני אסביר לך מה הכוונה לא קיים. לא קיים פירושו שכל הדברים קיימים כישות אחת. זה נקרא לא קיים. זה לא שזה לא קיים. זה קיים כישות אחת. אם אנחנו ניקח את הכוס ואת הכיסא ואותך ואת כל הדברים ונכניס אותם לתוך נקודה אחת. הם קיימים? כן. הם קיימים? לא. הם קיימים. ניקח את כל הקוסמוס כולו ונדחס אותו לנקודה אחת. וניקח את כל הרוע הזה. בסדר, אבל את יכולה... ונסתכל על זה. יש שם שולחן? כן. באמת יש שם שולחן? לא. זה גם וגם, כי כשהכל אחד, לפני המפ... את, את חושבת שהפעם, מה את חושבת? שהפעם מפץ גדול, בריאת עולם, מה בא לך? איזה סיפור תבחרי. כשאתה אומר הכל אחד... שנייה, שנייה, שנייה. זה בדיוק מה שאני מסביר לה עכשיו. את חושבת, מה את חושבת שהיה? אני אומרת שהיה פעם מפץ גדול? מה את חושבת? תאמרי אחד מהשניים. את רוצה את פירוש שלישי? כן, הוא היה. היה. יפה, לפני המפץ הגדול, היה את השולחן הזה? אתה נראה שבפוטנציאל... יפה, אז בסדר, אבל זה פוטנציאל, אז זה היה קיים כפוטנציאל, בסדר? כן. למרות שגם נשאל, ומה היה לפני הפוטנציאל? אבל זה מה שהתכוונתי, שאמרתי לא קיים, הכוונה קיים כפוטנציאל, בסדר? אני אגיד לך יותר מזה, אם עכשיו היינו לפני המפץ הגדול, והיינו מסתכלים סביבנו, היינו יכולים להגיד, הנה, אתה רואה פה זה השולחן? לא, עוד אין מקום, עוד אין מקום, עוד אין זמן. לא שייך להגיד שולחן, כיסא, לפני, אחרי, אתמול, היום. נכון? זה הכוונה לא קיים, לא שזה באמת לא קיים. הכוונה שזה לא קיים כי ישויות נפרדות. תסביר מה זה כולנו אחד, כל אחד. הנה, הסברתי לך עכשיו. אם אני שואל, כנראה שלא. אז בואו נסביר את זה עוד פעם. רגע, קודם כל, איתך, את הבנת את הנקודה? שאמרתי לא קיים, לא התכוונתי לא קיים בכלל. זה לא יכול לא להיות קיים בכלל. כי אם זה קיים כרגע, אז הפוטנציאל שלו לפחות תמיד קיים. נכון. הכוונה זה לא קיים כי ישות נפרדת. זה לא קיים כישויות נפרדות, זה קיים כישות אחת. אבל מה שאתה אומר, זה קיים כישות אחת. תסתכלי, יש לך שכל, בסדר? את כרגע רואה פה כיסא. ואת חובה כיסא. השכל, יש לך חושים שרואים כיסא. והשכל שלך רואה את הכיסא, את אומרת, הנה כיסא, אז את חובה כיסא, קיר, בן אדם, נכון? כן. עכשיו, אותו שכל בדיוק, יכול, איך הוא מקבל את המידע? עכשיו תסתכלי, התודעה שלך חובה כיסא. כי המידע נכנס דרך החושים, השכל מנתח את המידע שנכנס דרך החושים, וחווה, והתודעה חובה את הכיסא. עכשיו, השכל שלך יכול להסתכל לעוד מקום. הוא יכול להסתכל על הכיסא, אבל הוא גם יכול להסתכל על הדברים מפרספקטיבה נוספת, מהפרספקטיבה של לפני הבריאה, מהפרספקטיבה של המהות של הדברים. אוקיי? אני מסביר, מה זאת אומרת? אני אסביר עוד פעם. שאני אסביר לך מה הכוונה, כל אחד. אה? טוב, אני אסביר את זה. הכיסא הזה, אוקיי? זה דברים שצריך להבין אותם. זה רוב, זה כמו שיעור בסינית, למי שלא מכיר את הנושאים האלה, בסדר? אבל ככה זה עובד. צריך פעם אחת, צריך לעבור את המשוכה הזאת ולהבין, ואז חיים כרגיל. הדבר האחרון שמעניין אותי בחיי היום-יום זה הנושאים האלה. זה לא מעניין, אבל פעם אחת צריך לעבור את זה. זה כמו שאומרים, כאילו, תבין, נגיד לדוגמה לימוד אנגלית. אחרי שתדע אנגלית, אתה כבר לא לומד יותר אנגלית, אבל אתה פעם אחת צריך ללמוד אנגלית. פעם אחת צריך להבין את המושגים, להבין איך זה עובד, מי נגד מי, ולמה, ואחר כך תתחיל לשחק. כאילו, תדע את כלל המשחק, ואז לא תצטרך כל מה להתעסק איתם.
מדובר פה על עניינים שצריך להבין אותם פעם אחת. יש פה כיסא, יש פה זה, יש פה שם, אוקיי? עכשיו, כל הדברים האלה עשויים, ומה הם עשויים? מה זה כיסא? ומה הוא עשוי מחומר, עץ? ומה זה עשוי? ואני זה תודעה, וזה כיסא, וזה דומה, וזה צומח, וזה מדבר, וכל שאר הסיפור. גם בכיסא יש תודעה. נכון, עכשיו שנייה. בסוף התהליך, או שגם לך אין תודעה, בסוף התהליך, זה אותו דבר בסוף. אתה והכיסא בסוף אותו דבר. עכשיו, בסוף התהליך, אתה מגיע להבנה שהכל מתהווה מדבר אחד. זה אנחנו מסכימים על העניין. כן, זה. כן. עכשיו, מה זה אותו הדבר? עכשיו, איך זה קשור להכל אחד? ומה הכל מתהווה מדבר אחד? מה הדבר הבסיסי ביותר של הקיום שלנו? מקום וזמן. אנחנו מסכימים? המקום, שזה קדימה, ימינה, לשמאלה, אין סוף, וזמן. לפני, אחרי, אתמול, היום, עבר ועתיד. עכשיו, מה עשוי הזמן? הזמן עצמו, מה הוא עשוי? ממד הזמן, מה הוא עשוי? ממד המקום, מה הוא עשוי? אז לפי כל התיאוריות, וגם בלי תיאוריות אפשר להוכיח את זה, אבל זה לא משנה. אם תרצו, זה יהיה הנושא, אבל כרגע זה לא הנושא. לפי כל ה... אם חוקרים את זה מספיק, אז הזמן והמקום עשויים מישות אחת, שהיא לא זמן ולא מקום. כשאני אומר לא זמן ולא מקום, איך זה נראה לא מקום? זה נראה, כאילו ניקח את כל המקום כולו, כאילו תדמיינו את כל הקוסמוס, תדחסו אותו לנקודה, תיקחו את כל רצף האירועים, תדחסו אותו לנקודה, כאילו זה, ונקודה אחת, וגם תמחקו אותה. זה נקרא כלום. זאת אומרת שכרגע זה עשוי מכלום. עכשיו, השכל שלך מקבל מידע דרך החושים שיש פה כיסא ופה כוס וכו' וכו', שיש ישויות נפרדות. אבל השכל שלך, אם הוא מתבונן לתוך המציאות, הוא גם יכול לקבל מידע נוסף שלמרות שאני דרך החושים רואה את הנפרדות, דרך ההבנה שלי אני מבינה שזה לא נפרד. ואז יש לך שתי חוויות בו זמנית. אז יש לך שתי חוויות בו זמנית, ואז את גם חובה שזה אחד, אז לא שייך שתגיד אני רוצה ללכת לשם, כי אין הבדל בין פה לשם. לא שייך שתגיד הצלחתי, לא הצלחתי, כי אין הבדל בין שום אירוע בכלל, אירועים בכלל לא קורים, ובו זמנית הם גם קורים. וזה באמת ככה. במקרה זה באמת ככה. זאת אומרת שהנפרדות היא אשליה. לא. היא פרספקטיבה של המציאות. יש מציאות שבה מצד אחד מתרחשים אירועים, מצד שני גם הכל אחד. זאת אומרת שאין הבדל בין לפני לאחרי, לאתמול, לשלשום, לימינה, לשמאלה, לפה, לחלל. היה לך איזה אירוע מכונן שהגעת אליו? כן, חקירה מתמדת. אוקיי. אני לא מכיר, לא ראיתי דעתה בכלל. קצת נשמע כמו הסרט... מטריקס. כמו? לא, מטריקס... הרוח, לא מכיר. לא. זה עניין של הבנה, זה עניין של הבנה. זה לא ביום אחד מגיעים לזה, אוקיי? זה עניין של הבנה, של תהליכים. קודם כל אתה מתחיל ב-אני רוצה ליהנות יותר. בסדר? אתה מתחיל, אני רוצה ליהנות יותר. מה אני עברתי? קודם כל אני רוצה ליהנות יותר. מה אני בא לך לעשות? ליהנות. בוא נהנה. איך נהנה יותר? אתה בסופו של דבר מבין שזה בתוך, זה לא משנה מה קורה לך, זה משנה מה אתה חווה את מה שקורה לך. זה, אתה מגיע להבנה הזאת מאוד מהר. אתה מבין שבעצם משנה מה אתה חווה. ואז אתה... אפשר לעצור בזה? מה? אפשר לעצור בזה? אפשר, אפשר, אפשר. עצרתי שם. עצרתי שם, זה הספיק לי. לא, לא. תמשיך לשם ה... לא, שנייה, לא, ברור שאנחנו נמשיך, חכי. לעצור בזה, כאילו, לא נמשיך לחקוק, אפשר להשתגע מזה. חכה, חכה. לא משתגע, זה לא בהכרח רע. שאתה בבית משוגעים, אם אתה משתגע, זה לא... עזוב, זה לא משנה, משתגע או לא. השאלה כמה טוב לך, בוא תסתכל. אני לא ישר התחלתי לחקור. הלכתי עם הקונספט הכללי, שאומר, תאהב את המציאות, תקבל את מה שיש, תרצה את מה שיש, כל השיטות האלה. ויישמתי אותם, וזה עבד לי. אז גיליתי שאני רוצה יותר טוב. אז גיליתי שאני לא מצליח לעשות את זה 24 שעות ביממה בלי הפסקה, ושזה גם כל הזמן יגדל. אתה יכול לאהוב את מה שיש, אבל אתה לא באמת אוהב את מה שיש, אתה לא באמת רוצה, אתה יכול להגיד, טוב, אני מוכן לשתוק, אבל באמת לרצות, אתה באמת רוצה את זה שרע לך, ואתה באמת מכל יום אוהב יותר את המציאות יותר מאשר אתמול. איך אתה יכול לספק כזה הנאה? מחשיבה חיובית או שלילית, זה לא עובד לך. ואז אמרתי, אני חייב להבין את מנגנון הרצון. אמרתי, אם אני אבין את המנגנון, אמרתי, הכל בסופו של דבר סובב סביב הרצון. ככל שאני רוצה יותר את המציאות, ככה יותר טוב, אני רוצה פחות, יותר רע. אמרתי, אני חייב לפצח את הרצון. מה פשר הרצון? מה זה הרצון? אמרתי, לצעמים אתה חכם כל כך גדול, ואתה מכיר את כל התיאוריות,
ואתה יודע בדיוק איך להיות מאושר. אז למה אתה לא מאושר? כי אתה יודע איך להיות מאושר. אתה מכיר את כל הטריקים. אתה עכשיו חיובי, אתה עכשיו משם, תאמין בעצמך. ואתה יודע את זה. אתה לא עושה את זה. למה? מה? אתה לא רוצה להיות מאושר? נת, אני חייב להבין מה קורה כאן. אז שלב ראשון הבנתי שיש, שאני בכלל לא בוחר. שרק חשבתי שאני בוחר. אוקיי? הבנתי שבכלל יש משהו ששולט בי ברצון. אז אמרתי, טוב, יש איזה מישהו שמתעלל בי, שולט בי, לא מבין מה קורה פה. אמרתי, בוא נתחיל להבין את העניין, אוקיי? ואז הלכתי עם ההתבוננות, מה זה הרצון? מה זה אני? אני זה הרצון שלי? אני זה המחשבה שלי? שאני בכלל לא בוחר. שרק חשבתי שאני בוחר. אוקיי? הבנתי שבכלל יש משהו ששולט בי ברצון. אז אמרתי, טוב, יש איזה מישהו שמתעלל בי, שולט בי, לא מבין מה קורה פה. אמרתי, בוא נתחיל להבין את העניין, אוקיי? ואז הלכתי עם ההתבוננות, מה זה הרצון? מה זה אני? אני זה הרצון שלי? אני זה המחשבה שלי? אני חושב את עצמי? המחשבה חושבת אותי? אני זה העולם שחושב שהוא? כל הווריאציות הקיימות. אולי אני בתוך חלום של עצמי? אולי העולם זה אני בכלל? כל האפשרויות הקיימות של האפשרויות, אוקיי? בסוף התהליך הבנתי שיש דבר אחד שהוא עושה את התודעה שלי. בהתחלה זה היה את הרצון. קודם כל אתה מבין שהרצון הוא לא שלך, ואז אתה אומר, הכל קורה דרכי כאילו, ואחר כך אתה מבין שזה גם לא דרכי, כי גם אני לא שונה בכלל משום דבר אחר, כאילו, זה הכל קורה בכלל, זה לא הכל קורה דרכי, מי זה דרכי, מה זה אני בכלל, מה אני, מה קורה, כאילו יש מלא התרחשויות, שאחד מהם זה אני, ואחד מהם זה אני רוצה, ואחד מהם זה אני לא רוצה, אחד מהם זה כואב לי, אחד מהם אפילו ישתו לי, אוקיי? כשאתה בתודעה הזאת, זה נקרא שכאילו מתבטלת לך התודעה. עכשיו, אתה לא באמת מתבטל לך התודעה. הכוונה שמתבטל לך ההגדרה של החוויה של אני אליעד רוצה. לא, זה יש מציאות שיש אליעד וזה וזה, ויש הרבה דברים, אחד מהם זה גם אליעד. ואז לדוגמה, הייתי יותר בחוויה של אם יחתכו אותי או את השולחן, זה אותו דבר. כי אז כל כולי הייתי התבוננתי על הדברים האלה, כאילו כל הראש שלי היה בנושא הזה. ומפה לשם, משם לפה, אחרי תקופה משמת, כפי שאמרתי, כשאדם מתבונן בזה, אז כאילו הישות שלו נעלמת, מה שזה נקרא ענווה. ענווה, זה לא אומר אני, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת, זה לא גם אני וגם אלוהים, יש רק אלוהים, אין עוד מלבדו, בסדר? אבל יש ישות אחת שהיא מנהלת את הכל, ואז פתאום מה שקורה לך, שאתה כאילו אתה מגלה שאתה בתוך חלום, שבעצם אתה בתוך חלום, חולמים אותך, חושבים אותך, מהווים אותך, יכול לך לקרוא לזה שהוא רוצה, ואז מה שקורה לך אחר כך, שהתודעה שלך בעצם, אתה אומר, רגע, אז אני, זה בכלל מי שחולם את החלום. ואז קודם כל, אתה כבר זה משתנה לך פה כל הסיפור. אתה מבין אותי? זה הכל עניין של התבוננות. זה לא, פשוט זה תהליך שקורה לך. ואז אתה נמצא באשליה של מה שעכשיו אמרתי. גם מה שאמרתי עכשיו זה סוג של אשליה. כי אמרתי, בסוף אתה תבין שאתה רוצה את זה, ואז יהיה לך טוב. זה גם לא כל כך נכון. זה הרבה חוויות שאתה עובר בדרך, אוקיי? ואז אומר, אז אני רוצה את זה, אז הכל טוב, הכל טוב. אומר, אגב, למה שאני ארצה כזה דבר? עכשיו, הקטע הוא שכמו שבן אדם עכשיו שואל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה, כאשר הוא יגיע להבנה שהוא זה אלוהים, הוא גם ישאל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה. אבל הוא לא ישאל על אלוהים למה הוא רוצה, הוא ישאל למה אני רוצה והוא יתכוון לאלוהים. כאילו, הוא ישאל למה אני רוצה בגוף ראשון. כאילו, הוא ישאל למה אלוהים רוצה בגוף ראשון. שזה בכלל חוויה אחרת לגמרי, הבנה אחרת לגמרי. אז בעצם אתה מגלה דרך ההתבוננות הזאת הפנימית עוד יותר, מה בכלל מניע את אלוהים. ואז אתה בכלל מגלה שיש לך את המחוץ למקום ולזמן. שזה בכלל אחד. שזה האמת, שזה בכלל נקרא בכלל לגלות את אלוהים. ואחר כך אתה מגלה בכלל עוד משהו יותר גדול, ויש משהו לפני זה, שבכלל מצד האמת הכל אחד. שאלוהים והמציאות זה בכלל אחד, ולפני ואחרי זה אחד, וזה גם נפרד. יש בזה הרבה פרספקטיבות, ואז ברגע שסיימת להבין את זה, זהו, עכשיו זה עובד. והתוצאה, הכל אחד הזאת, זאת תוצאה זה שאיזושהי הרגשת עושר. אז אני יכול להגיד לך שבדרך הייתי הרבה יותר מאושר מהיום. כאילו בהגדרה, בהגדרה. היום ברור שאני יותר מאושר מאתמול. הסבר. אבל, תסתכלי. בדרך הייתי יותר מאושר מהיום. אתה לא יכול לחלוק את זה כל הזמן. הסבר מה זה. זהו. כשאתה מסתובב בכדור הארץ בלי להבין מה אתה רוצה מעצמך, ופתאום אתה מתחיל להבין, רגע, יש איזה משהו אחר, יש איזה משהו פה. זה מה שהבחור קודם דיבר, צריך לומר? משה. זה מה שמשה דיבר על הנושא שבעולם הבא יש לך השגות השגות אלוהות. מה זה נקרא השגות אלוהות? שאתה מבין את החובת האלוהים, מבין את רצונו, למה הוא רצה, למה הוא לא רצה, למה הוא רוצה דרכי, מבין את כל התהליכים. מה שנקרא כאילו עולם האמת, מה זה עולם האמת? אתה מתחיל לראות מה האמת, למה באמת זה קורה, למה פה, למה שם.
אז בהתחלה זה מאוד כיף לך, אבל למה זה מאוד כיף לך? כי אתה, זה כמו בן אדם שאני שזוכה בלוטו, אז הוא מאוד שמח. אבל אחר כך אתה מתרגל לזה שטוב לך. לכן היום אני כאילו פחות שמח מקודם, אבל אף על פי כן מעדיף את זה, אה? שמעתי את ההרצאה על הקבצנים, אז אמרת שדווקא הבן אדם שנראה מסכן, הוא יש לו את ההצעה הכי טובה לתת לך. נכון. מה זה אומר בעצם? מאוד פשוט. אתה רוצה להסביר לך מה זה אומר? מה אתה שואל? אני מבין מה זה אומר, אבל כאילו, יש לך התנגדות לזה. מה זאת אומרת? יש לך דעה קדומה, הוא מסכן, הוא קבצן, אתה לא רוצה להקשיב לו. אוקיי. אני אסביר למה הוא מתכוון. יש, רבי נחמן היה בחור מאוד חכם. אוקיי. אני חושב שאתה מצטט אותו דרך אגב, את זה קרה. הוא היחיד שאני מוכן, למרות שהוא אומר הפוך ממני, אני מוכן, הוא היחיד שאני יודע שהוא הסכים איתי. אה? אתה מוכן להסביר למה? ויכול שתענה לו? תכף, זו שאלה מאוד מעניינת. כי רבי נחמן לא היה שקרן. איך המורים שלך מקבילים לשיחות עם אלוהים? הכל מקביל. ושם אתה לא מצטט כלום. אני לא מכיר את הספר. זה סדרה. ואני אומר לך שאם תתעמק מספיק, תגלה שזה הפוך משיחות עם אלוהים. לא. מה אמרתי? שאם תתעמק. אני התעמקתי מאוד בשיחות... לא, בשכל שלי. שתבין אותי, תבין שזה הפוך ממנו. שזה הפוך ממנו. אתה אפילו תבין שזה הפוך ממנו. סתם, בוא, עזוב, זה נושא אחר. סוף שנייה. יש סיפור של רבי נחמן שנקרא שיבת הקבצנים. מעשה משיבה קבצנים בספר סיפורי מעשיות. ושם רבי נחמן בעצם מדבר על את מה שעכשיו דיברתי, על התפיסה הזאת של הזמן, של המקום, מדבר... יש באתר פירוש של הסיפור. בסדר? יש כאילו זה סיפור ארוך, שיש גם פירוש שלו, שאני מסביר את הנושא. ומה שבעצם שם רבי נחמן מדבר, שמי שהציל, רבי נחמן בעצם אומר שהאדם דומה, למה דומה האדם? האדם דומה לילד שהלך לאיבוד ביער. האדם הלך לאיבוד ביער, הוא לא יודע מי הוא, מה הוא, חיות עורפות וזה וזה. אז מי שמציל אותו, זה בעצם קבצן. מה הכוונה קבצן? מישהו כזה זקן עכשיו. מה הסיפור בקבצנים? הקבצנים, אותו קבצן שהציל את הילדים שהלכו לאיבוד ביער, הוא היה עיוור, חרש, כבד פה, ללא ידיים, ללא רגליים, עם צוואר עקום ועם גיבנת. כאילו, אתה אומר, זה בכלל, זה כאילו תחתית המין האנושי. בוא נגאל אותו מייסוריו, בסדר? הוא בכלל גם קבצן, גם מקבץ נדבות. ובכלל גם הם חשבו שהוא לא מבין אותם, בכלל זה, והוא הציל אותם. מה זה אומר? ואני בעצם הסברתי שם מה הנושא של הקבצנים. ובכל המודל של הסיפור שמה שרבי נחמן מספר, זה שהקבצן אומר לילדים, אני אתן לכם את החיים טובים שלי. אני אתן לכם את כי כולם סובלים ולי טוב. ולי טוב הם בפנים, ולהם טוב הם בחוץ, והם רוצים את החיים טובים שלי, ואפילו העשירים מסכימים שיש לי חיים טובים, וכל... זה כאילו, רבי נחמן בעצם מנפץ את הקונספט של מה זה חיים טובים. עכשיו, לדוגמה הוא מביא שם הנושא שהקבצן החרש אמר, כולם אף פעם לא טוב להם, כי הם תמיד מדברים על מה שחסר להם. גם שמישהו אומר, קניתי רכב חדש, הוא בעצם אומר, תראה, היה חסר לי רכב. כל מה שהוא אומר, היי, התחתנתי, זה כאילו, תראה, אני מרגיש בודד, אני מרגיש רע לי שאני לבד, אז תראה איך אני שמח ש... אף אחד לא באמת נהנה מהדברים כפי מה שהם. כולם מחפשים סיבות למה להיות שמחים. אבל הקבצן אחרי שאמר, אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. עכשיו, כי אני כאילו טוב לי, לא בגלל שיש לי, אלא בגלל שלא חסר לי. זה משהו אחר, שכאילו העדר הרצון. אני לא חווה נפרדות, לכן טוב לי. לא כי יש לי את מה שאני רוצה, אלא כי אין לי התנגדות ביני לבין המציאות. עכשיו, הקבצנים האלה נחשבו לנחותים. מה זה אומר באנלוגיה אלינו? זה אומר שכאשר אני מסביר משהו מסוים לדוגמה, אז בן אדם שמהצד שומח, כאילו, לפי הפרוטוקול, אם אתם רוצים לדעת, ההגדרה של משוגע במילון זה מה שאני אומר. כאילו, אם נצטרך להגדיר מה זה חכם ומה זה משוגע בשפה האנושית, אז אני נכנס לרובריקת, הדברים שאני אומר נכנסים לרובריקת המשוגע. למה הם נכנסים לרובריקת המשוגע? כי הם נוגדים את ההיגיון הבסיסי. ההיגיון הבסיסי אומר שזה נפרד, וזהו. ואני אומר שזה גם נפרד וגם אחד בו זמנית, שזה גם קם וגם לא קם בו זמנית. אני כאילו לוקח את הקצה האחרון של השכל, אומר לך שזה שניים, אני מחזה אחד. כאילו הפוך על הכל. שזה ההגדרה, זה... כי גם המשוגעים בבית משוגעים, הם עדיין מסכימים שזה חדר,
ושזה כדור הארץ, יש להם עדיין הסכמות בסיסיות, אבל אני כאילו משולל את כל מה שהשכל אומר, אני שולל אותו, הכל. אבל... זה עליזה בארץ הפלאות. לא, עליזה בארץ הפלאות לא כל כך טוב, אבל שנייה, מה אני בא לומר בזה? שכאשר האדם שומע את ה... שכאשר האדם שומע את ההבנה שלי, אני כביכול נחשב בעיניו לקבצן, בלי ידיים, בלי רגליים וכו' וכו'. למה? למה זה ככה נחשב? כי ההבנה הזאת כאילו מנטרלת לך את המרוץ של החיים, מנטרלת לך את הרצון להיות וכו' וכו'. אבל מה שרבי נחמן בא ללמד אותך, תדע לך שההבנה הזאת היא זאת שתגאל אותך. זה הרעיון. הבנת את הכוונה? כאילו כלפי חוץ אתה מזלזל, אתה אומר, עזוב, הוא לא מבין, הוא עיוור, הוא לא רואה מה קורה פה, הוא לא שומע, הוא לא מבין, הוא לא שומע, הוא כנראה לא ראה עולם, הוא לא הלך לטייל, הוא כנראה לא עושה שום דבר. אבל רבי נחמן אומר, הקבצן הזה, זה שאתה אומר שהוא לא רואה, לא שומע, הוא חי חיים טובים, ואם תצמד להבנה שלא תיכה חיים טובים כמוהו. אז לך כבר אותו דבר, אומר בשיחות עם אלוהים. את החוכמות הכי גדולות אתה תקבל מפשוטי העם, ולא מהמאסטר. יכול להיות, אני לא ניכנס עכשיו להשוואות. לא ניכנס להשוואות. עכשיו אנחנו נעשה, עכשיו אנחנו נעשה הפסקה, ונמשיך בעוד כמה דקות. מה השאלה? מה את רוצה לדעת על הגוף והנשמה? מה ההבדל ביניהם? הם מופרדים, נכון? כן, נגיד. אוקיי. נכון שהמוגבלים מרגישים נשמות? נניח. אם נניח, אז איך אני אמשיך? אוקיי, אז מה השאלה? בוא נגיד לשאלה. איך אתה מתחבר בעצם לשאר נקי הגוף ואין לו בעצם? את שואלת איך להתחבר לנשמות? את שואלת איך להתחבר לנשמות? אז מה זה נשמה? מה פירוש נשמה? נשמה זה בעצם ביטוי שמבטא, זה, ביטוי שמבטא זה רעיון. נשמה פירושו, הכוח שמניע את הדבר, זה נקרא נשמה. נגיד שהבורסה עולה ויורדת, גם לזה יש נשמה. השכל שמניע את התהליך הוא הנשמה של התהליך, הוא מה שמחיה את התהליך. עכשיו, יש הרבה נשמות בעולם, יש הרבה תהליכים ולכל תהליך יש משהו שמחיה אותו, אבל יש דבר שנקרא נשמה כללית. הנשמה של העולם, כאילו העולם כולו הוא גוף של אלוהים, בסדר? לאלוהים גם יש גוף, הגוף של אלוהים זה העולם. יש נשמה, יש נשמה ראשית. עכשיו אם כל דבר את שואלת מה זה, מה הסיבה, מה המהות, מה מהווה אותו, מה היה לפניו, מה דוחף אותו, מה מאלץ אותו להיות כפי משהו, אז את מגיעה לנשמה הראשונה. מה זה נשמה נגיד? למה הוא מדבר? למה זה? כי יש לו תודעה. למה נגיד לקיר אין תודעה? למה אנחנו חושבים שאין לו תודעה? כי אנחנו אומרים הוא לא עושה כלום. אנחנו עושים, למה הוא עושה? יש לו נשמה, נכון? לא, אין נשמה, הוא לא עושה. אנחנו עושים, אז יש לנו נשמה. זאת אומרת, איך הגענו להתגלות הנשמה של האדם? איך אנחנו יודעים שלאדם יש נשמה? על ידי ששאלנו, למה הוא עושה את מה שהוא עושה? נכון? מה מניע אותו? מה מניע אותו הנשמה? למה הוא זוכר את זה? בגלל הנשמה, בגלל התודעה. אז אם אתה מתבונן על כל העולם, למה זה קורה, למה זה ככה, למה זה ככה, בסוף אתה מגלה את הנשמה של העולם. זה בעצם הכוח הראשון, האלוהים, הסיבה הראשונה. וזהו, זה הרעיון. רגע, אז יש להם משהו שיש צורך אחרי המוות? ברור. תראה, זה מתחבר למה שדיברנו קודם, על הנושא של אפשרי המציאות ומחויב המציאות. מצד האמת, אף אחד בעולם לא יכול להתחייב לך ששום דבר ישרוד. שום דבר. לא רק שאתה לא יכול להתחייב שאתה תחי אחרי המוות. לא, אני לא רוצה מטורך. אני רוצה לדעת בדעתך. אז אני עונה לך. חיים אחרי המוות. אז אני עונה לך. אוקיי. לא רק שאני לא יכול להגיד לך שתחיה אחרי המוות, אני גם לא יכול להגיד לך שאני מבטיח לך שתחיה בעוד שנייה. כי התודעה שלך יכולה להיעלם, התודעה שלך, לא רק הגוף שלך, התודעה, הישות שאומרת אני, יכולה להיעלם בעוד שנייה. ואף על פי כן, אף על פי כן אתה לא יכול להיעלם. למה אתה לא יכול להיעלם? נגיד שאתה בתוך חלום ותיעלם, אתה באמת נעלם? לא נעלם, אתה בסדר מתחבר לתודעה אחרת. אם אתה בתוך חלום, ומישהו הפסיק לחלום את החלום, אתה נעלם? מה קורה כשאנשים, כשאתה חולם חלום ואתה מתעורר? מה קרה לאנשים שבתוך החלום? מתו? נעלמו. כן. אבל הם לא באמת נעלמו, פשוט התחברו אליך. הם באמת נעלמו. זה מפריע למישהו שהם נעלמו? לא. אתה לא יכול להיעלם. אתה רק יכול להחליף מצב, אתה לא באמת יכול להיעלם. אתה יכול להיות כלום, אתה יכול להיות יש, אתה יכול להיות בתודעה כזו, בתודעה כזו, יכול להיות בלי תודעה. אתה לא באמת יכול להיעלם, כי מה שקיים קיים, וזה רק משנה מצבים כל הזמן.
לכן מה שרבי נחמן אמר זה שרק מי שבתודעה של האלוהים, רק הוא באמת חי לנצח. שמה זה אומר? רק הוא מבין שאתה באמת חי לנצח, אתה לא יכול לפחד. כמו שמישהו פעם שאל אותי על ילדים, מה, אתה לא רוצה ילדים? לא רוצה להתרבות? אמרתי לו, אני לא יכול להתרבות. למה לא? למה בן אדם מצד האמת בתודעה גדולה לא יכול להתרבות? מצד האחדות? כי הגודל שלך הוא אינסופי. זה אני, זה אני, זה אני, איך אני, כל מה שקיים זה אני. איפה אני אתרבה? מה אני אתרבה? כאילו, אני בגודל אינסופי, איך אני יכול להתרבות? אני לא יכול למות, לא יכול להיעלם, לא כלום. מבין? בתוך הצמצום אתה יכול להגיד אני רוצה, בסדר, אבל בהבנה הפנימית איך אתה יכול להתרבות? אני רוצה להבין משהו לגבי החוויה שלך, אתה אומר שהחוויה שלך היא גם לא הכי גדולה, יש לך את כל הדרגות, יש לך את כל הדרגות בו זמנית, וככל שאנחנו יותר בחיצוני זה יותר חוויה של נפרדות, ככל שזה יותר פנימי זה יותר חוויה של אחדות, כמו בעולם שלנו. ברמה ממש חיצונית יש הבדל בין הכיסא לשולחן, נגיד ברמה פנימית יותר, שניהם עץ. ברמה פנימית יותר, גם אין הבדל בין העץ לאבן. ברמה פנימית יותר, גם אין הבדל בין האבן עץ לדומם צומח המדבר. ברמה פנימית יותר, גם אין הבדל בין המקומות. אתה עכשיו, למשל, אמרת שעכשיו אתה כן חווה את הנפרדות, נכון? מצד האמת, גם את חווה את כל הפרספקטיבות בו זמנית. בסדר, אבל נתת דוגמה... ברור, לא, אני שותה, אני מדבר איתך עכשיו. יש הבדל, בדיוק, ואתה שותה מים ברוח. כן, אני מדבר איתך. יש ברמה, אז אם ככה, ואני שאלתי אותך לפני כן, מה בסוף בעצם זה ראשון גדול, אמרת הייתי יותר מאושר בדרך מאשר עכשיו. כי בדרך אתה מופתע, זה כמו בן אדם סובל שיוצא מהבית כלא שהוא שמח. בסדר, אבל אתה אומר שבדרך היית יותר מאושר מעכשיו. בהגדרה של מאושר, בהגדרה החברתית, לא בהגדרה שלי, אני מעדיף להיות פה מאשר שם. מה זה פה מאשר שם? שנייה, אבל... סליחה. לא, ברור, אל תדאגי, אנחנו זורמים, אנחנו עוקבים. אני שואלת אותך מה אתה חווה עכשיו, אז אמרת... אני אגיד לך משהו מסוים. שבדרך היית יותר מאושר מעכשיו. אבל להיות מאושר זה גרוע בעיניי, אבל להיות מאושר זה גרוע בעיניי, אני אסביר לך. יום אחד באתר, אני יום אחד, אחד הדברים שייחודיים באתר... אז אני רוצה שתענה לי לא מה בהגדרה החברתית, מה... אתה חווה עכשיו, once הגעת, עשית את הדרך, קיבלת הרבה כאב ראש בדרך, כן. והרבה התעלויות, עכשיו. מה את רוצה? מה זאת אומרת, מה אתה חווה? את רוצה מה אני חווה? יש פה שתי פרספקטיבות. אני שאלתי מאושר, אפילו אני לא שאלתי מאושר, אלא אתה אמרת כנראה, אבל אני אומרת, אתה חווה טוב, אתה חווה טוב כל הזמן? אז אני אענה לך. אוהב את המציאות כל הזמן? לא, אני אענה לך, תסתכלי. אני אסביר לך. יש מודע, תת מודע, אני פנימי, אני חיצוני, בסדר? נגיד בן אדם שרוצה לשתות קולה. מה הוא באמת רוצה? באמת הוא רוצה לשתות. אבל בלבוש החיצוני הוא רוצה לשתות קולה. בסדר? וקולה קרה. זאת אומרת, יש... זאת אומרת שהוא בו זמנית, הוא גם רוצה לשתות קולה קרה, הוא גם רוצה לשתות קולה, הוא גם רוצה לשתות, הוא גם רוצה לא להיות סמי, זה כאילו יש הרבה דרכות חוויה. עכשיו, בחוויה החיצונית אני כמוך, בסדר? כמעט כמוך, לא באמת כמוך, כמעט כמוך. טוב, רע, כל הרגיל. בן אדם רגיל, קצת שונה אבל רגיל בעיקרון, בסדר? ההבדל היחיד הוא שאצלי החוויה הפנימית יותר חזקה, זה הכל. מה יש בחוויה הפנימית? מה זאת החוויה הפנימית? התשובה היא, את שואלת זה טוב או רע? זה שמחה או עצב, נגיד? כן, בחוויה. אני אסביר לך מאוד פשוט. תדמייני הכי שמחה בעולם, זה נשמע לך ממש טוב, נכון? עכשיו תדמייני הכי עצב בעולם, זה נשמע לך ממש רע, נכון? עכשיו תדמייני את שניהם בבת אחת, זה מה שאני חווה. נכון שלא הבנת? זה בדיוק הנושא שעשיתי, שתדגיש איך בן אדם יכול לחשוב על שני דברים הופכים בעת ובעונה אחת. אני אסביר לך, אני אסביר לך גם את זה. אני... סליחה, אבל כאילו אתה זורק את הכדור אליי, נכון שלא הבנתי, אני שואלת אותך, קודם כל תבין, גם להבין שאני חווה חווה שאת לא מבינה אותה, זה גם נקרא הבנה. בסדר גמור. אני אענה לך, אל תפחדי. לא, התשובה שלך, אז בואי... זה רק כדי לחדד היה. התשובה שלך הייתה שאתה חווה בחוויה הפנימית יותר. עושר עילאי יחד עם עצב וזה? ביחד? כן. כן? כן. אז לא ברור לי למה אני צריכה בכלל להגיע לשם. אל תגיעי לשם. נכון. אני מסביר לך את המציאות. אני לא שלא, כי זה לא... את לא מבינה מה זה בכלל.
את אומרת, למה שאני רוצה להגיע לשם, אבל את לא יודעת מה זה. אבל את בכלל לא יודעת מה זה החוויה הזאת, איך את יודעת להגיע לשם או לא? לא, אבל תראה, תקשיב, נכון. כולם לא יודעים עד שהם מתחילים, הנקודת ההתחלה היא שאתה לא יודע, אחר כך אתה מבין, אחר כך אתה חווה, אחר כך הוא עטב, בסדר? אבל אז אני אומרת ש... בוא תנסה להסביר לי מה... אז אנחנו מנסים, אני אסביר לך. אני אסביר לך. נגיד תחשבי שנייה אחת על אלוהים, בסדר? הוא כרגע עושה כיסא, עושה עולם, בסדר? כן. מה זה אומר? שהוא ממש רוצה שיהיה פה קיר. אם הוא לא היה רוצה שיהיה פה קיר, לא היה פה קיר, נכון? נכון. בוא ננסה לחשוב על מה אלוהים רצה שנייה אחת לפני שהוא עשה את העולם, לפני שהוא עשה את העולם. מה הוא רצה? שיהיה עולם. לא, אמרתי שנייה לפני שהוא רצה שיהיה עולם. שיהיה עולם. שנייה לפני? כלום. כנראה, אני יודע. יפה. לא היה אצלו, יש מושג שנקרא רצון אין סוף. רעבה דרעבין, רצון אין סוף. מה הכוונה רצון אין סוף? רצון לא מוגדר. יש לך רצון שהוא לא מוגדר. אתה רוצה דבר לא מוגדר. אין לך הגדרת רצון, אין לך הגדרה, זה רצון בלתי מוגדר. כאילו ללא זהות, ללא הגדרה, ללא גבול. זה נקרא אחדות, לפני הטוב והרע. רבי נחמן בסיפור סיפר, אמר, צריך להגיד שזה טוב, כי איך אפשר להשתמש במילה אחרת? אבל הוא אומר, מצד האמת זה לא טוב, זה הרבה יותר מטוב. אבל אני ביום יום לא חווה את זה כל כך, כי אני רגיל לזה. אבל כשאני נתקל בבעיות, אני כאילו מבין כמה טוב לי, רבינה, אבל אני לא באמת חווה כמה טוב לי, כי זה רגיל, כאילו זה לא, אתה לא... אתה כאילו חי ברגיל, זה, אתה, מה, אתה לא מתלהם מזה שטוב לך. רוצים בגילות, אה? אבל כשאני רואה, נגיד, את הבית משוגעים, כאילו, שאני כאילו רואה דברים, אני אומר, תראה כאילו איפה אני, וכאילו, את, כאילו, אתה חווה את רוממות רוח. כי אני כאילו רואה את הקונטרסט. אני רוצה לחדש לך, זה כל אחד פה שיושב. נכון, נכון. שהוא רואה מישהו סובל, אז אומר, זה כיף שאני לא... לא, אבל אני חווה את זה יותר, כי אני בקצה האחרון של אין סבל. בקצה האחרון של הסביעות רצון. אבל אני אסביר לך עוד פעם, מדובר פה, תביני, מדובר על חוויה ש... שכל מה שאת רוצה, זה אותה. אני אוכיח לך. את אמרת אולי אני לא רוצה להגיע אליה, נכון? אני עכשיו רוצה לגלות לך סוד. את יודעת מה את באמת רוצה? את יודעת למה באת לפה? למה באת לפה? כי יש משהו שאת רוצה שגרם לך לבוא לפה, נכון? את יודעת מה באמת את רוצה? לחוות את החוויה הזאת. תוכיח. אני אוכיח לך. אם עכשיו תשבי עם עצמך את עצמי את העיניים, ותדמייני את עצמך חובה כל חוויה באשר היא, את תראי שאת לא חובה סביעות רצון. תדמייני את עצמך הכי שמחה, תראי שעדיין חסר לך משהו. תגידי, אני רוצה יותר טוב. תדמייני את עצמך הכי... תבדקי. שנייה, קודם כל נזרוק את התיאוריה. התיאוריה אומר, הדבר אומר ככה. לא משנה, ניקח את הקטלוג של כל החוויות האפשריות. מהכי עצוב להכי שמח. כל מקום שלא נשים אותך בסקאלה, את אף פעם לא תהיה מרוצה באמת. מה האינדיקציה שלא רוצה, של מרוצה באמת או לא? איך נדע אם את מרוצה באמת או לא? נבדוק, האם את רוצה יותר טוב או לא? האם את מפחדת שיהיה לך פחות טוב או לא? אם את לא רוצה לאבד את הטוב שלך, זה גם נקרא שאת לא מספיק צבעת רצון ומציאות, בעיניי, בסקאלה שלי. אבל מה שאני רואה מולי, יושב ומרצה, זה בדיוק אותו... שנייה אותו רגע, שנייה, שנייה. זה מה אכפת לך ממני, אז וישכחי אותי, אני מדבר על העיקרון. הנושא הוא פשוט, יש למה בן אדם אף פעם לא מרוצה משום סוג של חוויה? כי יש חוויה אחת שאותה אתה באמת רוצה, שהיא חוויית החוסר הגדרה, לצורך העניין, שהיא החוויה של השני החוויות ההפוכות בו זמנית. שזה מה שאת רוצה בכלל. אתה אומרת, אולי אני לא רוצה את זה. לא, זה הדבר היחיד שכולם רוצים אותו. למה אף אחד לא מאושר אף פעם? כי כולם רוצים להגיע לחוויה הזאת. וכשאת מגיעה אליה, זה בא לידי ביטוי בכך שאת מפסיקה לרצות משהו אחר. אני יום אחד הלכתי, כאילו כל הזמן הייתי בחיפוש, ויום אחד אמרתי, רגע, אתה יודע, אתה כבר המון זמן לא מחפש להיות יותר מאושר. ואז הבנתי שאני מאושר. כאילו, ואז גם הבנתי שמאושר זה מישהו שלא מחפש להיות מאושר. יום אחד קלטתי, כי אני כל מה חיפשתי, איך אני יכול יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. רגע, אתה לא מחפש יותר טוב, לא אכפת לך, טוב לך, רע לך, זה אותו דבר. נכון שכשרע לי אני מתמודד עם זה, אבל אני לא חווה את זה כמשהו, כמו אתה רואה סרט, אז יש טוב, יש רע, אתה לא חווה את זה כאני מחפש איזה אושר או משהו כזה. את יודעת כמה מכוון? זה נקרא מאושר, שהוא לא מחפש את האושר. אז כשאתה מגיע לזה, או בדרך לזה, אתה כל הזמן חווה רגעי אושר. אבל אחרי זה שאתה מגיע לזה, זה כבר הכל מתאפס אצלך, וזהו, כאילו, אתה חי רגיל, אתה לא, לא מתלהב יותר מדי, ולא פחות מדי. עוד פעם, יש לך פיקים. זה פתאום יכול ככה, יכול ככה, אבל בפנימי זה אחד. מה הבנת? אני חושבת שאני מבינה שאתה אומר שאני מאושרת כשאני לא מחפשת את האושר.
אני אגיד לך מה הבנתי. את רוצה, נגדיר לך את זה אחרת אם את רוצה. אני אגיד לך, אני באתי לראות מישהו שלו, שטוען שהוא גילה משהו. משהו, ולא, את לא רואה. מה? ואת לא רואה. ואני לא רואה, ממש לחלוטין, אני רואה אותו בפנים. אז אני אגיד לעשות, גם אף פעם לא תראי. לא תראי, כי זה בחוויה הפנימית שלו, לא בחיצוני. בדיוק. מה הוא שאל אותי קודם? מה הוא שאל אותי קודם? הוא אמר לי, אם אני יכול לראות על מישהו, מה אמרתי לו? שלא. אבל מה אמרתי לו, איך אני יכול לראות אם כן או לא? אבל אתה כל הזמן אומר... ההוא יעקב, ההוא מרדכי ו... אבל אתה כל הזמן אומר שהמציאות, פה, זה בעצם ביטוי, זה ביטוי של הרצון שלנו, נכון? נכון. המציאות היא ביטוי. אז מה עכשיו, אם ככה, רובד חיצוני הוא חשוב בדיוק כמו הרובד הפנימי. נכון. כי הביטוי. נכון. כי הביטוי. נכון, מי אמר שלא? אבל עכשיו, וכל הדיבור שלך עכשיו, זה בעצם דווקא מפריד בין החיצוני. אתה אומר, אני חיצוני, אני כמוך, כמו אני כמוך, בפנימי אני... מה? אני מדבר בגפי. אה? נו. נו. נתלהב טוב. אז מה השאלה למטה? לא, לא, מה את בא לומר? שאלת אותי מה... אני אסביר לך, את לא יכולה, אני אסביר לך משהו. ארבע אנשים שראו אותי... מה אתם מכירים? מה אתם מכירים? לא, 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 לא. אז מה השאלה למטה? לא, לא, מה את בא לומר? שאלת אותי מה... אני אסביר לך, את לא יכולה, אני אסביר לך משהו. ארבע אנשים שראו אותי... לא, לא, אני אגיד מה היא ציפתה לראות. אני אגיד מה היא ציפתה לראות. ציפיתי לשמוע דברים אחרים, אני לא שומעת פה משהו. אם ציפית לשמוע דברים, תקשיבי. אני ממליץ לך לשמוע אנשים שאומרים דברים שלא ציפית לשמוע. כי אם ציפית לשמוע דברים אחרים, את כבר יודעת מה הכיוון החשיבה, זה לא מעניין. ככל שאני אומר לך דברים יותר מוזרים, זה יותר מעניין. כי אני יותר יכול לחדש לך. או לחדש לך שמה שאמרתי זה נכון, או שתביני טוב יותר למה זה לא נכון. אבל הקונטרסט הוא זה שמעורר אצלך דברים. נכון, רציתי קודם. אני אגיד לך איך קוראים לחוויה הזאת. יש חוויה אחת. צודק, 100% לא קיבלתי. קונטרסט זה אומר הפוך מכל מה שאת חושבת. כל מה שציפית הפוך. אז מה ציפית, אני אגיד לך הפוך. תסתכלי שנייה, תסתכלי. עוד פעם, תסתכלי שנייה. הרבה אנשים, נגיד, שראו אותי, התאכזבו. התאכזבו, למה התאכזבו? קודם כל, האכזבה הראשונה שאני בן אדם. עוד מעט זה. ממש לא, אני לא מדבר... לא, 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 תתפלי, כי בהתחלה נגיד שלא היה... לא, רגע, שנייה, נגיד שלא היה וידאוים באתר, לדוגמה, אז אנשים חשבו שזה אלוהים כנראה עשה אתר. אחר כך, פתאום, מה, זה בן אדם? לא, זה לא רציני, זה לא יכול להיות. היו כאלה שחשבו שאני בגיל 70... לא, לא, עכשיו. אבל שנייה. עכשיו, היו כאלה שכשפגשו אותי, אמרו, אנחנו ציפינו שכשנפגוש אותך, אנחנו נחווה איזה משהו כזה ובלה בלה, בסדר? עכשיו, עכשיו, אז אני אומר, בשביל זה, לצורך זה, יש בית קברות. בבתי הקברות נמצאים האנשים המוארים באמת. את תבואי אליו, הוא אפילו לא יענה לך. הוא כל כך מרוכז בעצמו שהוא לא עונה לך, לא מדבר איתך. תרקי עליו, הוא לא עושה לך שום דבר. את רוצה לראות ישות מאוד מוארת, הנה הקיר הזה, מה שלא תעשי לו, תקבלי לנו השראה, איך שאת עומדת לב? אבל זה לא העניין. אנשים לדוגמה שרואים בעלי חיים הם נרגעים, למה? כי הם כאילו חווים את השקט, את ה... אוקיי? אבל החוויה שלי בסקאלה, יש לנו את כל החוויות ויש חוויה אחת שנמצאת אחרי הקצה. זה כמו נגיד אם ניקח את כל מרחב המקום בקצוות, זה כאילו יתחבר לנו את כל ציר הזמן בקצוות, יתחבר לנו. למה זה יתחבר לנו? לחוויית האין סוף, לחוויית השלמות. מה זה נקרא חוויית השלמות? חוויית אחדות ההפכים. מה זאת אומרת חוויית אחדות ההפכים? שיש לך שתי חוויות מנוגדות בו זמנית. ושזה נקרא חוויית האלוהים. ככה האלוהים חווה את המציאות. זה נקרא חוויית השלמות. למה זה נקרא חוויית השלמות? כי כל חוויה בעולם היא חסרה את שאר החוויות. אתה חווה עצב, אתה מאוד רוצה שמחה. אתה תחווה שמחה יותר מדי, אתה תתרגל לזה, אתה תרצה עצב. ככה זה עובד. חוץ מחוויה אחת שבה יש לך את שתיהם בו זמנית. ועכשיו השאלה נשאלת זה איך להגיע לשתיהם בו זמנית, ואני מסביר. אם תתבונן על המציאות, בסופו של תהליך תבין שאתה גם נפרד וגם אחד, שזה גם ישנו וגם איננו, וזה עצמו ישנה לך גם את החוויה.
ההבנה, כשבן אדם נולד, מלמדים אותו, זה לא אתה, זה אתה, זה, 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 זה מדבר, זה לא מדבר, זה יש לו תודה, זה אין לו תודה. עושים לו את כל ההפרדה, זה טוב, זה רע. אם תעשה ככה תצליח, תעשה ככה תפסיד. אתה יכול להדגים קצת את ה... כמו שאומרים, להתאמן, במרכאות, להתאמן במחשבות, אין לנו דוגמאות, ועל ידי כך... של מה אתה רוצה? דוגמה למצב. שני מצבים הפוכים שמתקיימים בו זמנית. כי אתה כותב באתר, מי שרוצה להתחבר לתבונה האינסופית, ככה אני נוהג לקרוא, אתה קורא לזה אלוהים, לא חושב. אז הוא צריך ללמוד לעשות שני דברים. אחד מהם זה בו זמנית לחשוב... על דבר והיפוכו. ודבר והיפוכו. עכשיו, הדבר הבסיסי ביותר שאותו לא יכול לעשות האדם, זה לחשוב על דבר והיפוכו. נכון, אבל זה אלוהים יכול. אה? אז בוא נתאמן על זה. אני אסביר לך מה את לא יכולה, כי דבר והיפוכו זה בלתי מוגדר. את יכולה לדמיין... את יכולה שתי חוויות... את יכולה להסביר לה למה אי אפשר. את יכולה נגיד לדמיין שיא השמחה ושיא העצב בו זמנית? את לא יכולה. כי זה דבר, כי ברגע שאת מדמיינת עצב... אבל אתה כן. כן, אני אסביר לך איך, אני אסביר לך איך. אז זה מה שאני שואל. זה מה שאני מסביר. אוקיי. כי כל החוויה של העולם שלנו זה חוויה של נפרדות. זה כיסא, זה ארון, זה פה, זה שם, הכל נפרד. לא יכול להיות גם וגם. זה או פה או שם. אי אפשר גם וגם. והשאלת השאלות זה איך להגיע לחוויית האחדות. איך להגיע אליה. איך אני יכול לחוות גם וגם. איך לחשוב על דבר ביפוחו. ומה שאני טוען, זה שיש את השכל האנושי הרגיל, אוקיי? את השכל האנושי הרגיל, שהוא חווה את הכל כנפרד, טוב ורע וכו' וכו'. אבל בשכל האנושי עצמו, אם אתה תיקח אותו לקצה שלו, כאילו אל תתפשר בלעצור, כי אני רוצה שיהיה לי נוח, אוקיי? תחקור אותו עד הקצה האחרון, מה שיקרה לך שם, רבי נחמן כותב, נפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים. ראיתי את אלוהים. מה זה נקרא ראיתי את אלוהים? רבי נחמן כותב שנתגלו לו כל השכליות, שהוא הבין שכל חדש, שהוא גילה משהו, שהוא הבין, קלט את הקטע. מה זאת אומרת שהוא קלט? שהוא מבין שזה אחד. מה הכוונה שהוא מייחד? שהוא רואה בשכל, הוא רואה בשכל, שהדבר הזה שהוא שניים הוא בכלל אחד. וכאשר אתה רואה את אלוהים, כאשר אתה רואה במו עיניך, את, מה זה אלוהים? אלוהים זה ההוויה של המציאות. כאשר אתה במו עיניך רואה ששני הדברים האלה בכלל דבר אחד, זה משנה לך את כל תפיסת המציאות שלך. כי מעכשיו הימין... אתה נזכר. כל ההטבעה של השכחה שהטביעו בך, מתהפכת לזיכרון. נכון, אתה מתחבר למי שאתה... אני מצטט. בבקשה. לא, מעניין אותי. משיחות עם אלוהים. כן, אוקיי. מה הכוונה נזכר? הכוונה היא שבברירת מחדל בתוך האדם, יש זיכרון שהוא... למה בן אדם אף פעם לא מאושר? כי הוא לא אמור להיות מאושר כבן אדם. האדם לא אמור להיות מאושר רק כבן אדם. מה זאת אומרת? זה כמו מלך שהכניסו אותו לכלא וסיממו אותו, בסדר? וסיממו אותו וזה, השינו, עשו לו שאיפת מוח, אתה עבד. אבל בתוך תוכו, בתת מודע בפנים, יש משהו באינסטינקט שלו שלא מסתדר, הוא אומר, רגע, אבל אני לא רגיל לזה, אני מלך בכלל. זה מה שכל אחד חווה בעולם. מצד האמת אתה אלוהים, אבל השתגעת ונדמה לך שאתה תרנגול הודו. מה שרבי נחמן מספר, הבן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו. או המלך שהשתגע, או בן אדם שחולם חלום, ואז הוא פתאום חולם חלום זוועתי. ושזה נקרא, הוא כאילו שכח מי הוא. שכחת מי אתה, מה? אתה לא זוכר שאתה מחליט מה קורה? אתה לא זוכר שאתה זה אלוהים? מה, שכחת? והסיבה שהאדם אף פעם לא מאושר, זה כי צרוב בתוכו, כאילו, צרוב בתוך המערכת ההפעלה שלו, את התשוקה לחזור להיות אלוהים. לשלוט בהכל, להתרחב. אי שביעות רצון אלוהים. גם ההטבעה הזאת נמצאת באדם, אי שביעות רצון תמידית. נכון, אני מסביר לך למה, כי היא מבטאת את הכמיהה שלך להתאחד עם השורש. וכאשר אתה מתבונן, אז אתה בעצם מבין את המציאות, ואז בעצם אתה נזכר. למה אתה נזכר? כי אם אתה מבין את סך כל המידע, אז כבר לא שייך לשכוח אותו. כל הסיפור לשנות את החוויה, אנחנו מדברים על שינוי החוויה. בן אדם שואל, אני מאוד רוצה זוגיות לדוגמה, אוקיי? איך אני יכול להגיע למצב שלמרות שאני מאוד רוצה זוגיות, אף על פי כן יהיה לי טוב גם בלי זוגיות? איך אפשר שתי חוות בו זמנית? תשובה, אם אתה תחווה את אלוהים, שאתה בעצם זה הראשון שרוצה את הכל, מהווה את הכל, שהכל אחד וכו' וכו', ותבין שבו זמנית זה גם אחד וגם שתיים, גם הנפרדות, אז אתה גם תרצה את הטוב ואת הרע בעולם הזה,
וגם בזמנית אתה תבין שזה אחד. כמו שאלוהים, זה נקרא, ככה אלוהים חווה את המציאות. הוא גם משנה את הדברים, וזה גם אחד אצלו. זה כל הרעיון כולו. ההבנה שזה אחד, למרות שזה נגד השכל, מה ההגדרה של לוגיקה? לוגיקה, לוגיקה, חוקי הלוגיקה. אני עכשיו עשיתי באתר הרבה הרצאות שמוכיחות שאין אלוהים. מוכיחות שאין אלוהים. איך אני מוכיח שאין אלוהים? מאוד פשוט. לקחתי את כל מה שהסברתי עכשיו, והסברתי למה זה לא לוגי. אז לקחתי כאילו את כל מה שהסברתי עכשיו יש ואין, בעצם הסברתי שתפיסת האלוהים פירושה שמאין נהיה יש, והסברתי למה זה לא הגיוני, אז הוכחתי שאין אלוהים. אבל זה לא נכון, הוכחתי שבלוגיקה אין אלוהים. אבל מצד האמת, יש אלוהים. והלוגיקה צריך להסתדר איתה. הרעיון הוא שהלוגיקה שלנו, מה זה לוגיקה? על מה בנויים חוקי הלוגיקה? על חוסר היכולת לחבר דבר והיפוכו. זה כל הרעיון כולו. דוגמה, נגיד אומר, זה נמצא שם. האם הוא גם כאן? לא, למה? אתה לא יכול, ראה, הוא כאן או שם, כי ההגדרה של כאן זה ככה, ההגדרה של שם זה דבר והיפוכו. כי עצם זה שאמרת שהוא שם, אז הוא לא כאן, דבר והיפוכו. וכל מה שאני מסביר, זה שאם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אז אתה בעצם תגיע להבנה שזה אחד. עכשיו אני אסביר לכם משהו על סיפור רבי נחמן. שהלוגיקה היא גם לוגית וגם לא לוגית. שהלוגיקה טובה ככלי שימושי לעולם הזה של הנפרדות, אבל אף על פי כן היא לא תכלית הכל. זה שבשכל שלך אתה לא חווה שזה אחד, זה לא מושא לו אחד. ואם אתה תבין את זה, אז אתה גם, תתייחס לשכל שלך באינדיקציה הזה. עכשיו אני אסביר לכם על סיפור רבי נחמן. שאלו אותי, נכון? מעניין? למה רבי נחמן? כן. למה רבי נחמן, אוקיי? אני קראתי הרבה ספרים וכו' וכו' וכו'. ואז אתה מגיע לעניין האלוהים. ואז יש את שאלת המפתח בקבלה היהודית, שנקראת שאלת הצמצום. מה זה שאלת הצמצום? כן? האריזל. אה? לא מכיר? בבקשה. לא, שאלת הצמצום. הארי, ספר שמונה שערים, רבי חיים ויטל, בהתחלה, כל חוכמת הקבלה כולה, כל חוכמת הקבלה, מתחילה בדבר הבסיסי שלפני הבריאה, הכל היה אינסוף, וכאשר עלה ברצונו לברוא את הבריאה, צמצם את אורו לצדדים, ועשה חלל פנוי, עשה בפנים עולם, ספירות וכו' וכו'. בסדר? ככה מתחיל כל תורת הקבלה. שהיה אינסוף, רק אינסוף, הכל אחדות, אינסוף, אין גבול, ואז פתאום היה צמצום, ואיכשהו צמצם, עשה עולם וחלל פנוי וכו' וכו'. וכמובן שהדבר הזה לא ברור. איך אינסוף יכול לצמצם את עצמו? אם מהותו היא אינסופית, ללא אפשרות גבולות, אז איך נהיה גבול? אין אפשרות. וכמובן שכולם כתבו על זה ספרים, איך יכול לצמצום, וכולם מתרצים תירוצים, ולמדתי את התירוצים, וכמובן שלא הבנתי אותם, ולא הבנתי אם אני טיפש, או הספר טיפש, וכו' וכו' וכו'. עד שבא רבי נחמן, בתורה המפורסמת, בליקוטי מוהר"ן, בחלק א' בתורה ס"ד, ואמר לי, תקשיב, אתה לא טיפש, הסביר לי את השאלה שלי, כאילו הסביר את השכל של השאלה, ואמר, אין לזה תשובה, שלא יעבדו עליך, מי שאמר שיש תשובה לא הבין את השאלה, או שהוא מתא אותך, שהוא לא הבין את עצמו, שלא יעבדו עליך, אין לזה תשובה. אתם קוראים לזה עצמותו. לא משנה איך שלא נסובב את זה, יש פה פרדוקס, יש פה פרדוקס, בסיפור של אלוהים יש פרדוקס. כל הקונספט של אלוהים זה בעצם שיש ישות שהיא מחוץ לזמן ולמקום, שהיא אחראית על הזמן והמקום. זה הקונספט של אלוהים. שזה דבר? שאלה קטנה. כן. האם יכול להיות, יכול להיות שיש ויכול להיות שאין, אבל יכול להיות שאנחנו עם הכלים שיש לנו, פשוט לא יכולים להבין את זה? יכולים. הנה, אני מסביר לך שאתה יכול. אני מסביר לך שאתה יכול, זה החידוש. שנייה, הנושא פשוט, שאתה מתבונן לנושא האלוהים, הרי כל הקונספט של אלוהים, יש בעיקרון שתי שיטות. יש את השיטה של העולם מחודש, מול השיטה שאומרת העולם קדמון. מה זאת אומרת? יש את הקונספט שאומר שאלוהים ברא את עולם יש מאין, ויש את הקונספט שאומר שהכל קיים כל הזמן, עזוב אותי מאלוהים, זה תמיד קיים, זה תמיד היה קיים, שהרב שואל מי ברא את העולם, תשובה, אף אחד לא ברא אותו, זה תמיד היה קיים. אוקיי, מאוד פשוט. מי ברא אותו? לא, לא ברא אותו. תמיד היה קיים. קודם כל תוכיח לי שהוא לא תמיד היה קיים, ואחר כך תשאל אותי מי ברא אותו. הוא תמיד היה קיים, ואל תפריע לו, ואל תערבב לנו את אלוהים בסיפור, אוקיי? עכשיו, אלוהים הוא כאילו נכנס, ברא את עולם יש מאין. אבל זה לא הגיוני. מה זאת אומרת ברא את עולם יש מאין? הרי בלי זמן ובלי מקום זה כלום. איך מכלום נהיה משהו? כי אם אתה אומר שמכלום נהיה משהו, אז הוא לא באמת כלום, כי היה בתוכו פוטנציאל של המשהו, ולא יכול להיות שכלום יעשה משהו. בקיצור, רבי נחמן אומר, תקשיב, זה פרדוקס, אין לזה תשובה.
משה רבנו לא הייתה לזה תשובה, אין לזה תשובה, אי אפשר למצוא תשובה וכו' וכו'. ואז הוא מוסיף ואומר, אבל צריך להאמין נגד השכל שזה ככה. הוא אומר, למרות שזה לא יכול להיות, אבל תדע לך שצריך להאמין שזה ככה. עכשיו, אני כמובן, מה אני מביאים? למה צריך להאמין שזה ככה? קודם כל, ואז זה היה הדבר שרבי נחמן קנה אותי. היו הרבה דברים שהוא קנה אותי. אחד הדברים שהוא הכי קנה אותי זה השחצנות שלו. רבי נחמן היה שחצן, זה משהו שאני מאמץ אותו קצת. אולי מספיק, אולי לא מספיק מדי. השחצנות שהוא התגר. הוא אמר, אני הכי חכם. הכי זה, הכי זה, הכי זה. לא משנה, העיקרון. כולם לא יודעים את התשובות. לא משנה, זה על העיקרון. רבי נחמן התגר, הוא לא פחד. הוא אמר, אני אתגר אותך. או שאני ממש צודק ואני הכי חכם, או שאני ממש טיפש. אבל אין ביניים. הוא כאילו אמר, בוא נלך עד הסוף, בוא נקצין את הכל. זה כמו שיש בטעמים, יש כמה טעמים, ויש דבר שנקרא התבלין החמישי או משהו כזה, יש דבר שנקרא מונסודיום גלוטמט, מכירים? מה זה הדבר הזה? כן, מה זה עושה הדבר הזה? מה הוא עושה? מקצין את הטעמים. בדיוק, הוא לוקח את אותם טעמים, רק עושה לך אותם יותר חזק. זה לא עוד טעם. אותו טעמים רק יותר חזק. אז רבי נחמן כאילו היה בקטע של... אין, אבל זה אותו דבר רק יותר חזק. אז רבי נחמן היה תמיד בקטע של הקצנה, הוא כל דבר לקח אותו עד הסוף. עד הסוף, עד סוף האמת, תבטל את כל הבריאה, עד סוף השכל, כל דבר הוא לקח אותו לקצה. גם ברמת החוויה, הוא אמר, אני כל הזמן חווה התחדשות, מה שאין לאף אחד בעולם, כי כולם כאילו חיים, הוא אמר, אני כל רגע חי חיים חדשים. ותמיד סיפר על החוויות ועל כמה זה טוב. עכשיו, אז זה אתגר אותי, אבל במה הוא קנה אותי? בזה שהוא לא שיקר. כולם שיקרו, ניסו לתרץ תירוצים. כולם שיקרו, ניסו לתרץ תירוצים, ולהסביר לך ככה וככה וככה, אבל הוא לא שיקר, אמר לך את האמת, תקשיב, אין לזה תשובה. אמר, לפחות לא שיקר, זה דבר גדול. כשמוצאים אחד שלא משקר, זה דבר מאוד גדול, כי כולם מקמבנים אותך, הוא לא שיקר. וזה הוא קנה אותי, ואז קודם כל החזקתי ממנו. אבל, אמרתי, אוקיי, הוא אמר שצריך להאמין, אני לא מאמין, למה שאני אאמין? אבל לפחות לא שיקר, אמרתי, זה איש אמת. אז וכולי וכולי חייתי את החיים שלי כרגיל, כמו כולם, ותמיד התבוננתי על השכל שלו, כי אמרתי, בן אדם חכם, יש לו שכל, בוא נראה מה הוא אומר. ובסוף התהליך, הבנתי את מה שהוא התכוון אז. מה שבעצם רבי נחמן אמר אז, אמר, תקשיב, אין לזה תשובה ולא תוכל למצוא תשובה וכו' וכו', אבל הוא התכוון להגיד, אין לזה תשובה בשכל שאתה מנסה למצוא תשובה. אבל מצד האמת זה ככה ואין אפילו שאלה. רבי נחמן אמר, מה זה שכר העולם הבא? מה יש בעולם הבא? מה השכר? רבי נחמן אמר, שתבין שהיש והאין הם אחד. זה השכר, זה קיבול השכר. שתבין שהיש והאין הם אחד, זה השכר, זה חוויית האלוהים. למה האלוהים? כי אלוהים פירושו לפני הבריאה. ולפני הבריאה, היש והאין היו אחד. להבין שהיש והאין הם אחד, זה נקרא חוויית האלוהים. עכשיו, מה זה נקרא לחזור בתשורה מה שדיברנו קודם? יותר טוב שהוא לא פה. עכשיו, מה זה חוויית? לא משנה, גם אם הוא היה פה, הרי יכולתי להגיד הפוך. גם אם הוא היה פה, הייתי מתאים את זה שהוא יבין את זה. לא משנה. אני יכול להגיד דברים שגם מי שחושב הפוך הסכים איתי. מה זה נקרא לחזור בתשובה? רבי נחמן אומר שאתה משיב את הדבר למקום שממנו הוא נלקח. אתה משיב את הדברים. כאשר נגיד אתה, יש לך רצון לאכול או להיות בריא, או שלא יחב לך הראש, ואתה משיב אותו להתחלה שלו, זאת אומרת שאתה מבין שזה בכלל ביטוי של מקום שאין שם רצון, שאין שם טוב, וזה נקרא לחזור בתשובה. כשאתה אומר אני, ואתה מבין שזה ביטוי של משהו אחר, זה נקרא שאתה חוזר בתשובה, זה הכוונה. ואז בעצם יש לך הוויה, ואתה חי וכו' וכו'. זה בעצם הרעיון של הלוגיקה, שכל, ההפכים וכו' וכו'. זה נאמר במפורש בשיחות עם אלוהים. הוא אומר... אתה, יש רק שתי אפשרויות. כמו שאתה מצטט את ברסלב כל הזמן, אני פשוט מצטט את אותו דבר, רק שמו אחר. תראה, יש רק שתי אפשרויות. הוא אומר שבכדי להבין את אלוהים, עליך לצאת מדעתך. כלומר, מהדעת שהוא... הדפוס הבסיסי של השכל הרגיל. תראה, בוא אני אפשט לך את זה. יש רק שתי אפשרויות. או שהוא חשב כמוני והוא צדק, או שהוא לא חשב כמוני והוא טעה. עכשיו, אתה יכול להיות שאתה מבין אותו כמוני, יכול להיות שלא, למרות שאני לא בטוח שאתה מבין אותי עד הסוף. לא, אני מבין אותך טוב מאוד. כמוני, אתה יכול להחליף אותי? ואני אשאל אותך את השאלות? תסביר לי מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות. מה אתה מתכוון הסיבה הראשונה? למה המציאות היא כרגע כפי מה שהיא? הוויה מסוימת. למה ההוויה הזאת ככה? מסתבר שהיא בחרה. למה היא בחרה?
לא, לא, למה ככה? לא, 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 לא. היא לא מפריעה, היא עוזרת לי לשאול אותך שאלות. אין בעיה, שתפריע את השאלה. אתה תלחץ. אני בכלל לא נלחץ, אבל תראה. בוא נתקדם, בוא נתקדם. אם אתה רוצה לתת לי הזדמנות. ברור, ברור. אני לא מוכן, זאת אומרת, לא עשיתי איזושהי הכנה, אבל אני בהחלט... לא צריך הכנה, אם אתה איזה אצלך בראש, אצלך בראש, לא צריך הכנה. גם באמצע השינה, תעיר אותי, אני אסביר אותו דבר. בבקשה. אז אני מנסה להבין למה כרגע יש פה מצלמה. למה? אתה בחרת בזה, ושזה ישרת אותך. ולמה בחרתי את זה? זה אחד הכלים שיכולים לעלות את החומר לתוך האתר. ולמה אבל אני רוצה את זה? למה? מה מניע את הרצון שלי? אתה רוצה לתרום. ולמה אני רוצה לתרום? אתה רוצה להרחיב, אתה רוצה להרחיב. ולמה אני רוצה להרחיב? אתה רוצה לצפצל. אתה חווה את עצמך בתור אחד שנותן. ולמה אני חווה את עצמי ככה? למה? זאת הבחירה שלך. למה? באותה מידה אתה יכול לבחור גם דברים אחרים. זה בדיוק השאלה שלי. מאחר שאני יכול לבחור גם דברים אחרים, למה אני בוחר את זה? זאת בדיוק השאלה. למה זה הרצון שלי? לא, לא, זה לא יעזור, גם אם הוא יענה את זה, זה לא יעזור, אני אקסח אותו עד הסוף. לא, אתה יכול... זה לא פרסונלי, זה עניין של הבנה, זה עניין של הבנה. אבל... כן, למה? אני מנסה... יש דבר אחד בעולם שאתה מבין למה הוא קורה? יש הרבה דברים שאני מבין... מה לדוגמה? מה לדוגמה? למה באתי לפה? למה באת לפה? כדי ללמוד ממך דברים שאני לא יודע. למה? למה אתה רוצה ללמוד? כי אני רוצה להתפתח. למה? כי המקום שאני נמצא בו, אני מרגיש שחסרים לי דברים. למה אתה מרגיש שחסרים לך דברים? זה התחושה. למה זה התחושה? אני מחובר לרצון שלי. למה זה הרצון שלך? העצמי הגבוה שלי, אני משתמש אולי במילים אחרות פשוט ככה אני רגיל, האלוהים שאתה קורא, מכוון אותי. כן, למה הוא מכוון אותך לזה? באמצעותי הוא חווה את עצמו. למה הוא רוצה לחוות את עצמו? מפני שהוא רוצה. למה הוא רוצה את זה? הוא רוצה לחוות את מה שהוא יודע. למה הוא רוצה לחוות את זה? למה הוא רוצה לחוות מה? מה שהוא רוצה, לא משנה. הוא כרגע מחליט שאתה תהיה פה? כן. למה הוא כרגע מחליט שתהיה פה? כי הוא חושב ש... למה הוא חושב את זה? כי, למה הוא זה? זה גם לשורש הראשוני. הוא רוצה לחוות את עצמו. מפני שהוא ידע דברים מסוימים, והידיעה לא הספיקה לו. למה לא הספיקה לו? מפני שלדעת דבר ולחוות אותו, זה לא אותו דבר. למה? זה לא אותו. מי החליט? הוא אלוהי, הוא החליט. אז הוא יכול להחליט שלו, למה הוא החליט את זה ולא אחרת? זה לא עניין של החלטה. זה עניין של המהות הבסיסית שהייתה כשהוא היה לבד. כן. הוא היה בידיעה בלבד. כן. הידיעה הזאת היא פשוטה. פשוט שעממה אותו. אבל זה לא נכון. מאיפה אתה יודע? אני אסביר לך. בבקשה. אז קודם כל בשביל הפרוטוקול, אתם יכולים לשבת פה, בשביל הפרוטוקול יש הרצאה באתר שנקראת השיעמום של אלוהים. אנשים אומרים שהוא ברא את העולם כי שיעמם לו, והסברתי למה זה לא נכון, ועכשיו אני אסביר למה זה לא נכון. כדי שישעמם לו... אבל עכשיו אתה עושה סטייה... לא, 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 לא. אנחנו התחלנו להגיע... אנחנו ממשיכים. אנחנו התחלנו להגיע לשרשרת של שאלות... נכון, אנחנו ממשיכים בה. רגע, והפסקנו בנקודה הזאת שאני אמרתי שהוא ידע דבר מה, הידיעה הזאת לא סיפקה אותו, והוא רצה לחוות את עצמו, לא ברמת... קודם כל אנחנו מסכים. לא ברמת ידיעה ותפיסה, אלא ברמת חוויה. למה זה הרצון? ולכן... בבקשה? אתה מסכים איתי אבל שאנחנו מדברים על משהו שקורה עכשיו, לא על משהו שקרה. אבל כרגע אנחנו, הוא רוצה. אנחנו עשינו כאם רוורס בשרשרת הדברים. כרגע הוא רוצה. והגיע לנקודת המוצא. עכשיו, הוא התפשט, כי באמצעותי הוא חווה דבר מה, באמצעותו הוא חווה דבר מה, באמצעותה דבר מה, באמצעות החומר הוא חווה דבר מה, בצורה הזאת הוא הגדיל את מרחב החוויות שלו. למה הוא רצה להרחיב את מרחב החוויות שלו? כי רק בעזרת כי שיאמם השוני... לו. למה שיאמם לו? כי היה אחדות בלי מה היה לו רבה אחדות? הניגוד של דבר מה, כן. אי אפשר להבין את מהותו של אותו דבר. למה? מי חוקק את החוק הזה? זו תפיסה, מי החליט שכדי להכיר את הדבר צריך את הניגודיות שלו? מי החליט את זה? הוא החליט, למה הוא החליט את זה? הרי הוא אלוהים, הוא יכל להחליט, הוא כאלוהים יכל להחליט, שלא יהיה לו משעמם, הוא יכל להחליט, אני אמלא את כל החוויות שלי. אז הוא היה עושה בריאה אחרת שדבר. לא, הוא יכל גם לא לברוא בכלל. אבל הכל היה נשאר סטטי. שישאר סטטי, מה מפריע? אז זה לא סיפק אותו. למה לא סיפק אותו?
זה מה שאני אמרתי, הידיעה שלנו לא הספיקה. בוא נתקח, אתה תשאל אותו למה. לא, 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 קודם, לא, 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 כדי שהוא יבין אותי, כדי שהוא יבין אותי, הידיעה שלו את עצמו, אני גם לא הספקתי לדעת, אני לתוכי, מאין נבעה הידיעה שלו את עצמו, אבל בוא נגיד שאת זה, אני... שזה מה שאני שואל, מה אתה לא יודע? יש משהו שאתה לא יודע? אני לא יודע. אז אותו אני שואל. אוקיי, אז זה אני מה שאני לא יודע. איך הוא ידע... אז אתה לא יכול להחליף אותי. אני לא אמרתי ש... אני התכוונתי שאני יכול להחליף אותך? אולי בבית מסוים, כן. וכל אחד יכול להחליף אותי בבית מסוים. אבל אם אתה כאן... בוא אני אגיד לך גם כן את התשובה. אני מאוד אשמח שהוא יחליף אותי. אתה יודע מה? מאוד אשמח. גם אתה לא אומר השם. אבל תראה. חכי, את שאלת אותי? אליעד. את שאלת אותי? אליעד. כן. אליעד. תשאל. קודם כל, אתה שואל אותי אם אני רוצה להחליף אותך. לא, אבל שאתה רוצה, שואלים אם זה אפשרי. אני ממש שאמרתי לגבי ספר שיחות עם אלוהים, בסופו של דבר יש, בסופו של דבר יש הבנת מציאות X. רגע, אבל בואו, אנחנו כל הזמן עושים איזשהו דוגמה, וזה אני... אז בואו נמשיך איתך, כן. הסטיות. ואז לא חוזרים מנקודת היציאה, ודברים מתפספסים. אז בואו ברשותך. אתה אמרת שאתה כן יודע... למה הוא ידע, ואני אומר שאני לא יודע למה הוא ידע. אז בוא תסביר למה הוא ידע. אז קודם כל אני... כי אם היית ממשיך עכשיו לדבר אחר, את הדבר הזה הם מפספסים. אנחנו לא... בסדר, אנחנו נמשיך. אוקיי, אז תסביר איך אתה יודע שהוא ידע. אני אתן לך את התשובה, מה אכפת לך? אוקיי. לא, לא, לא איך שאתה יודע, על זה אני מבטר. איך הוא ידע? אז אני אסביר את העניין. אוקיי, זה בעצם... אז זה עובד ככה. קודם כל, למה שאלתי אותו את השאלות? כדי שהוא יבין את התשובה, כדי שהוא יחווה אותה, הוא חייב לשאול אותה. אז זה עובד ככה. קודם כל, למה שאלתי אותו את השאלות? כדי שהוא יבין את התשובה, כדי שהוא יחווה אותה, הוא חייב לשאול אותה. אם, כשהאדם נמצא, זה כאילו אתה יוצר כלי קיבול למידע. השאלה, מי שרוצה לחזור בתשובה, צריך לשאול שאלה. אתה רוצה לחיות יותר טוב, אתה צריך לחזור בתשובה. מה זה נקרא לחזור בתשובה? שיהיה לך עוד שכל, עוד תשובות. אתה רוצה עוד תשובות, אתה צריך לשאול שאלות. תשאל יותר שאלות, תחזור בתשובות, יהיה לך שכל, יהיה לך חוויה חדשה. עכשיו לכן, הוא צריך לחוות את השאלה מתוכו. אז אני עכשיו אסביר, אז עכשיו אני אסביר יותר טוב את השאלה, אני אסביר את השאלה, ואז אני אסביר גם את התשובה. אז אני אסביר את מהות השאלה. מהות השאלה היא פשוטה. יש פה פרדוקס. אני בעצם מה שאלתי אותו, מה הסיבה הראשונה? כל דבר שאומר, אמרו לו, ולמה? ולמה, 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 ולמה? מה הלוגיקה פה? הלוגיקה פה היא מאוד פשוטה. שום דבר הוא לא מחויב. הכל זה אפשרי. אפשרי ככה, אפשרי ככה. גם רצונו של אלוהים הוא לא מחויב המציאות. גם קיומו של אלוהים הוא לא מחויב המציאות. אפילו קיומו של אלוהים זה לא מחויב. למרות שקודם אמרתי שזה מחויב, זה לא באמת מחויב. למה זה לא באמת מחויב? כי מאחר שיש עולם, ויש אלוהים, וזה שתי ישויות נפרדות, ממילא זה אומר שקיומו של אלוהים, כישות עצמאית, הוא לא מחויב, כי יכול להיות אלוהים עם עולם, ויכול להיות אלוהים בלי עולם. זאת אומרת שגם המצב שלפני הבריאת העולם, לפני המפץ הגדול, גם הוא לא מחויב המציאות. אוקיי? ולכן אנחנו תמיד נשאל, למה? גם אם נאמר שאין מקום ואין זמן, גם אז נשאל, למה אין מקום ואין זמן? כי גם אין מקום וזמן, זה גם רק אפשרות אחת מתוך שתי אפשרויות. כי יש אפשרות של יש מקום וזמן, ויש אפשרות של אין מקום וזמן. וכמו נגיד אומרים, ולפני הבריאה לא היה מקום וזמן, ולכן אי אפשר לשאול מה ברא את זה. לא. גם אין מקום וזמן, אתה יכול לשאול מה ברא את זה. מה ברא את האין מקום וזמן? הרי יכול להיות כן מקום וזמן. בכל מקרה, שום דבר בעולם הוא לא מחויב. אחר זה שום דבר בעולם הוא לא מחויב, לכן אני תמיד שואל למה. וכל דבר שתגיד, אני שואל לך למה לא ההפך. בסדר? עכשיו, אם אנחנו נתבונן על העניין, אנחנו בסוף התהליך נגיע לשתי מסקנות הפוכות. אנחנו נגיע לשתי מסקנות הפוכות. שההגדרה של שתי המסקנות, וכנן לגבי כל תהליך בעולם, אם נתבונן עליו, נגיע בסוף לשתי מסקנות הפוכות. מה זאת אומרת שתי מסקנות הפוכות? אנחנו מצד אחד נבין שיש, ובו זמנית אנחנו נבין שאין. בכל תחום. מה זה אומר לגבינו לגבי השאלה הספציפית הזאת? אם אנחנו נחקור למה הוא רצה, למה נוצר, למה בכלל יש לו רצון, למה בכלל הוא יודע שהוא קיים? איך בכלל רצונו נפרד ממנו? איך הוא ידע? אתה צריך לשאול איך בכלל נוצר ידיעה. כן.
איך בכלל נוצר ידיעה? איך בכלל, איך נוצר הפיצול הראשון? להגיד שאלוהים ידע, גם אם הוא לא רצה כלום, זה גם לא ברור איך הוא ידע. למה לא? אבל אתה אמור לענות על זה. אני מסביר את השאלה. לא, השאלה ברורה. אז אני לא ברור. אני רוצה להסביר את השאלה. אני רוצה להסביר את השאלה יותר טוב. שתבין בדיוק את העניין. תבין משהו, גם אם אין תשובה. איך נודע הידיעה הראשונית? הראשונה. תבין משהו. גם אם אין תשובה. להבין את השאלה זה דבר גדול. בוא נבין את השאלה השנייה. אל תלחץ. אני בכלל לא נבין. הנושא פשוט. נגיד שאלוהים יודע משהו, ואין עולם. גם אז יש לנו שאלה, שאלה רצינית. למה? כי אלוהים והידיעה שלו הם עשויים במהות אחת. ואז השאלה נשאלת, מה הפריד בין אלוהים לבין הידיעה שלו? איך נוצר הפיצול הראשון בין אלוהים לבין ידיעתו? איך נוצר הפיצול בין אלוהים לבין רצונו? איך נוצר הפיצול הראשון? ופה יש דבר היפוכו. כי מצד אחד, אתה יכול להבין ב-100% שיש סיבה, כי יש פה תהליך של סיבה ותוצאה לפני ואחרי, ומצד שני אתה מבין שאין פה סיבה. כי כל סיבה שלא תיתן, יש לפניה. יש לך פה דבר והיפוכו. מה אנחנו שואלים? אנחנו שואלים, מה הסיבה? נכון? מה הסיבה שמאחדות נוצר נפרדות? נכון? זה בעצם, זו השאלה. זו, זה, אז לכן אמרתי, בוא נבין את מהות השאלה. אז בוא, אז בוא, אני אחזור, ו... לא, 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 עזבי, גם את לא הבנת, את הבנת השאלה עד הסוף? אני גם, אני לא אתכם בכלל. אנחנו עכשיו מדברים על מה היה לפני בריאת העולם עם אלוהים. אנחנו מנסים להבין את הכוח שמניע את העולם. זה נושא השיחה. זה הבנו? אנחנו מנסים להבין את התודעה, את הישות, את הלוגיקה, את החוקיות שמפעילה את העולם. אנחנו קוראים לזה אלוהים, אבל זה נושא השיחה. האקסיומה הראשונה, שהיה דבר אחד, שמהותו אנרגיה טהורה, ללא מקום וזמן מוגדרים, שהתפשטה וכו' וכו'. נניח. מפה, לפחות כפי שאני קראתי, אני עוד לא חוויתי את זה ולא הרגשתי, לפחות כפי שאני קראתי, ואני מצטט, כמו שאתה מצטט את רב נחמן. אני לא מצטט, אבל נניח, נו. אני מצטט בשיחות עם אלוהים, הוא אמר, את העובדה הזאת, שהוא הייתה אנרגיה גדולה והתפשטה וכו' וכו', והוא היה כאילו אחד ויחיד. את זה הוא ידע. הוא לא ידע. אז רגע, זאת נקודת החיבור ביני לבינך. מי ידע? שהוא אומר שהוא ידע, אבל לא הסתפק בידיעה, ורצה לחוות את גדולתו. שזה בדיוק לכן. עכשיו אני שאלתי את עצמי, לא כשקראתי את זה בהתחלה. איך הוא ידע, למה הוא ידע? איך הוא ידע? דיברתי איתך גם על זה בטלפון. שזה בדיוק מה שאמרתי לך, מה שאמרתי קודם, שאני ניסיתי להבין איך אלוהים צמצם את עצמו, וכולם כתבו לי תשובות ולא הבנתי אותם. זה בדיוק אותו שאלה. אני רק מסביר לך שזה אותו שאלה, ולכן אמרתי לך ששיחות עם אלוהים, עם השכל הגדול ביותר שלו, אני לא מכיר אותו, אני צריך הגדול ביותר שלו, שאלוהים שיאמם לו וידע ולא זה, זה לא האמת, זה לא השורש של הכל. כי מה היה לפני? ולמה הוא ידע? ואיך הוא ידע? ואיך הוא רצה? ואיך נוצר ידיעתו? איך נוצר ידיעתו? איך נוצר... אז זה מה שאני שואל, אתה שואל אותה עוד פעם. אז אני מסביר, אז הבנת את השאלה שלך? כן. אז אני רוצה להסביר את מהות השאלה שלך. תבין משהו. אבל עדיין לא להשיב עליה, רק את מהות השאלה. נכון. אוקיי. כי אם תבין את השורש של השאלה, אז תמיד התשובה. הביצה או תרנגולת, כאילו. נכון, שנייה. השאלה שלך היא ביטוי של שאלה כללית יותר, היא מקרה פרטי של שאלה כללית יותר. השאלה הכללית יותר היא איך התהווה השינוי הראשון, איך התהווה השתיים, איך התהווה הפיצול הראשון. יש ישות אחת, איך ממנה התהווה ישות שמודעת לעצמה? גם זו שאלה, איך נוצר, כי היא יכולה להיות מודעת, יכולה להיות לא מודעת, אז למה היא מודעת? איך נוצר בכלל שתיים? גם איך בכלל נוצר הבדל בין הישות לבין התודעה העצמית שלה? יפה. אומרת, ששאלת כל השאלות זה איך נוצר הפיצול הראשון, איך נוצר? ופה התשובה הפשוטה ביותר. ופה התשובה הפשוטה ביותר שמתחמקים, זה כאילו אומרים, זה לא נוצר, זה תמיד היה קיים. זה תשובה שאפשר להתחמק בפשיטות. אתה שואל איך זה נוצר? זה לא נוצר, זה תמיד היה קיים. אוקיי? ומה שאני בעצם אומר, זה שאם אתה תחקור פנימה, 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 אתה תגלה
ששני ההפכים נכונים. מה זאת אומרת שני ההפכים נכונים? אני אסביר. מהות השאלה שלך היא שאלה של סיבה ותוצאה, של זמן. זאת אומרת, לפני אנחנו יודעים שהיה אחד, עכשיו יש שניים איך. זה סיבה ותוצאה. זה עדיין לא. באותה נקודת זמן של האין זמן, שהייתה הוויה אחת, אנרגיה אחת, מהות אחת, של ההתחלה. איך היא החליטה, בוא נגיד ככה, איך היא החליטה? אני עונה לך, בוא תגיד. ידעה, הוא החליטה, לא משנה הטרמינולוגיה, לעבור למצב אחר. תקשיב משהו פשוט. השורש של השאלה שלך, השורש של השאלה, הסיבה שבגלל אתה שואל את השאלה, היא בגלל שאתה לא מסוגל להבין שדבר והיפוכו זה אחד. אם היית מסוגל להבין שיש ואין זה אחד, ששניים ואחד זה בכלל אחד, שנפרדות ואחדות זה אחד, לא היה לך שאלה, אם אנחנו מסכימים על כך? כן. אנחנו, וגם מה... ביקשתי עזרה בזה, אם אתה יכול לעזור. שנייה, אני רוצה להסביר את העניין בפשיטות. יש לך שאלה. השאלה נובעת מכך שאתה לא מסוגל להבין שדבר והיפוכו זה אחד. אם היית מסוגל להבין, לדוגמה, שיש ואין זה אחד, לא הייתה לך שאלה, אתה תגיד, יש שינוי, אין שינוי, זה בכלל אותו דבר, אז אין שום שאלה. מה שאני טוען, זה שאתה צריך לנסות להבין מה האמת. מה, האם באמת הוא רצה, האם באמת הוא לא רצה וכו' וכו', ואז אתה תבין שדבר והיפוכו זה אחד. שנפרדות ואחדות זה אחד, שלפני ואחרי זה אחד וכו' וכו'. וכאשר אתה תבין שזה אחד, ממילא לא תהיה לך שאלה. אנחנו תכף מסיימים. עוד פעם, השאלה שלך נובעת מכך שאתה לא מסוגל להבין שדבר והיפוכו זה אחד. בתוך השכל שלא מבין שדבר והיפוכו זה אחד, אין תשובה לשאלה. איך אתה יכול לעזור לנו להבין שדבר והיפוכו זה אחד? זה בדיוק מה שאני ביקשתי ממך, דוגמאות או דברים כאלה. על ידי שאתה כל דבר שואל את עצמך מה הסיבה שלו, לדוגמה, מה הסיבה? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? מה הסיבה שזה קורה? שאלה בנאלית, למה זה קורה? למה דברים קורים לי, אוקיי? לא, אבל כאן ועכשיו, לא שורי בית. כאן ועכשיו, אתה מסוגל לעזור לי להבין את הדבר הזה? כן, אני אומר לך. אם אתה תשאל את עצמך מה הסיבה של כל דבר... אז אני משימה כאילו, לעשות משהו בעתיד. אני עכשיו מסביר לך. אוקיי, עכשיו. אם אתה תשאל את עצמך מה הסיבה של כל דבר, בסוף התהליך אתה תגיע לכך, שיש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר. אתה תגיע לכך שיש אלוהים ואין אלוהים. כן, אבל אתה עוד פעם נותן לי איזה משהו ומתאר לי איזה תהליך שאני אעבור. אבל זה תהליך ארוך. בוא נשב עכשיו, זה מה שניסינו לעשות. עכשיו אם עכשיו נשב עוד שלוש שעות. לא, אני ניסיתי להסביר את הקו הכללי, תקשיב. גם אם לא הלך, זה לא בעיה שלי. אתה זוכר את הפרט השולי הזה, נכון? תקשיב, יש לך באתר, לא הלך, בעיה שלך. עוד שלי, אני מה אכפת לי. יש באתר, אם את תקשיב, זה תהליך ארוך. לא, אני מדבר על זה, זה תהליך שצריך, זה תהליך לוגי ארוך, צריך להבין אותו. מה הסיבה, יש סיבה, אין סיבה וכו' וכו'. ואז בסוף, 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 כשאתה את כל השכל שלך מנסה להבין מה הסיבה, אתה בסוף מגיע להבנה שיש ואין זה אחד. וכשאתה מבין את זה, אז אין לך שאלה. כל זמן שאתה לא מבין את זה, אתה שואל, ומה הסיבה, ואיך זה נוצר? כי יש לך כבר תשובות לכל השאלות, אז אין שאלה. בסוף התהליך... כי אתה מבין שיש ואין, זה אותו דבר. בסוף התהליך, אתה מגיע להבנה. בסוף התהליך, אתה מגיע להבנה שיש ואין זה אחד, וכאשר יש ואין זה אחד, אז אין שאלה. ובכך, התחלנו את ההמשך של הפעם הבאה שניפגש.